טוב, ואיזה ראשי דבר מראה ואותי כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. נמצאים ערב פרשת זכור, מחיית המלאק הגדול והנורא. צריכים לדעת מראה ורבותיי, מי זה המלאק? מי שהיה בשיעור ביום שלישי שמע שדיברנו על היסוד שהמלאק זה עניין של מחר. צא לכם במלאק מחר. כן, אני מחר יגיע לשיעור, מחר כבוד הרב, מחר מיום ראשון כבוד הרב, אני אקבוע אצלך, כל בסדר כבוד הרב, אל תפחד, יום ראשון אני בא, אל תפחד הרב, אני תראה אותי שם, חבל הזמן, כבוד הרב, אני קיבלתי על עצמי מיום ראשון, דף היומי, מי זה? משנה היומית, טוב, ועד היום הבן אדם עדיין אוחז בשינה היומית, כן, בקרית היומית, כן, אדם עייף, וכולי הרב לא עד שאל, תהיה את הצחות לקניות, משהו דחוף, פיקוח נפש, רמי לוי דוחה שבת, מה, היה, באמת היה קצת קשה, אתה חייב אותי לקניות, אתה חייב את העניינים שאני אעזור לה, שאני איתה ביחד, ולאט לאט רואה בן אדם, עובר הזמן, והבן אדם אתה אומר לו בוא לשיעור התורה, תגיע לשיעור התורה, תשמע, תראה, הפסוק אומר, אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל אבל, מה יתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל אבל, שבע פעמים, אומר הגאון מווילנה, מה זה אבל אבלים האלה? זה כנגד 70 שנות האדם, שהאדם צריך לדעת שכל החיים שלו אבלים, טוב, אז תגיד, כל החיים אבל, מה זה אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל אבל, אומר הגאון מווילנה, זה כנגד 70 שנות האדם. מה גם מבין לה, אבל זה לא חוכמה שאחרי 70 שנות האדם, יש הרבה אנשים זקנים, אומר, אם אני הייתי בגילך, ביי ביי, מה הייתי עושה? אגב, אם הסוכרת מנטה ככה, זה כבר בלי שיניים. אם הייתי בגילך, אני הייתי לומד תורה, אם הייתי בגילך, מה הייתי עושה? סיפרת לכם אותו אחד שעשינו בישיבה. אמרנו לו, יאללה דוד, מספיק, יאללה תרמח, אתה כבר על רטט, אחי. עוד מעט מצב שקט, עולה למעלה, די צדיק שלי. תבוא לישיבה. אומר, בעזרת השם יצא לפנסיה, אוהבת בסולל בונה, בכבישים. היה את כל כך בין 250 בסולל בונה, כמו שד על הכביש 6 בבוקר, די, אנשים עדיין לא פתחו את העיניים, זה השד הזה כבר קודח בכבישים וזה. ככה היה נוסע על אופניים תלת, יותר מרצדס, אתה יודע, עושה חריקות בזה עם תלת, עושה צלחות עם תלת. טוב, היה מחמוד וזה, ככה, היה הולך ככה עם גרביים, סנדלים. כן, נראה לי סנדלים מהסוכנות, מאז קום המדינה לא החליף את הסנדל, והיה שומר מצלצח את הסנדלים שלו, זה היה ידיד של פעם. אמרנו, דוד, בוא לישיבה, חבל, אתה כבר מבוגר, היה מגיע לתפילות, אבל תורה שום דבר, בן אדם אמר, שום דבר. לא, שום דבר, פעם אחת אני זוכר שבישיבה היינו צריכים פחים שקיות להשפעה. הוא היה מסתובב בשבת בבית הכנסת, אמרתי לו, שמע, יש אולי שקיות להשפעה? אמר לי, בטח, רוצים המגירה שקיות להשפעה? תלק, תלש, עם הקבקובים, תלש. אמרתי לו, מחתך? הוא אמר לו, אין בעיה, זה מהקבקובים. אמרתי לו, לא ביקש שזה מהקבקובים, זה יותר בעיה. הוא אומר לי, אין בעיה, זה מעקב, איזה חמוד, כן, זה בדיוק הבעיה. בן אדם בן 70-80, לא יודע, הלכה פסוקה, הלכה פשוטה של מחתך. טוב, הנה מראי ורבותיי, אמרתי לו, שמע, חזור, כל המילה, לא רק אני, ראש הישיבה אמר לו גם, כנס, תבוא לישיבה קצת, תלמד, חבל. אמר, מפתיע לכם, אני יוצא לפנסיה, בעזרת השם הלך לישיבה. הוא יצא לפנסיה, שבועיים אחרי היינו בהלוויה שלו, שבועיים אחרי הפנסיה, מראה ותאי. אל תאמר לי, כשאפנה שני, שם לא תיפנה, ראינו את הפשט הזה של המשנה. אין, אני אלמד תורה מחר, יהיה בסדר, שאני יצא לפנסיה, יהיה בסדר, רק ייכנס לי הביטוח לאומי, רק זה, ורק זה, ורק זה, ורק זה. ככה האדם מעביר את החיים שלו, לאט לאט, מתחילים הקמטים, הוא עושה חיוך אחד, יעשה לו שבע קמטים כנגד אבל אבלים, אמר קהלת, כנגד 70 שנות האדם, לאט לאט השיניים קצת וכולי וכולי, ואז זה כל מיני זקן לבן, חבל אם נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עליי, והגמדים על גבי חרשו חורשים, העריכו למען איתם, ואז ככה אדם מעביר את ימי חייו, מוריי ורבותיי, סתם, שום דבר. מה הבאת בזה עולם? שום דבר. יצר הרע עובד עלינו בעיניים. יצר הרע עובד עלינו בעיניים כל הזמן, יום מחדש, כל משהו מחדש. אופנות, מודות, מודרניזציה, ולך מכאן, ותביא מכאן, ופאות וכולי, התקשר על את אישה אחת. מתי כבוד הרב, יש בעיה שהפאה תהיה גם לשבת וגם ליום טוב, או שצריך פאה מיוחדת ליום טוב? התקשרה לקו ההלכה, אני עונה בקו ההלכה. אמרתי לה, סליחה גברת, אמנם התקשרת לקו ההלכה, קודם כל זה קו ההלכה הספרדי, של הרב דוד יוסף. לא יודע מה העיני אותה, היא אומרת כבוד הרב, כי היא שמעה שבגדי יום טוב צריכים להיות יותר מכובדים משבת. ככה כתוב בהלכה, שבגדי יום טוב, המעלה שלהם יותר משבת, ולכן אלה שעובדים ולובשים פרק ביום טוב, וגם בחול המועד צריכים גם להיזהר גם לבוש את הפרק בשבת. ולמה? כי חול המועד זה לא יותר משבת, היום טוב יותר משבת. אצל הרבה שיבי שלומדים לובשים פרק, כן, בזה לובש פרק ואוכל במבה בספארי, כן, מכירים את האברכים האלה, לובש פרק והולך עם במבה בספארי, הולך טייל בספארי, אוכל בפקורן, בחיות אורז וזה בפסח בספארי, כן, עם פרק, ראש שיבי ככה, ראש שיבת אוסם ככה עם הפרק בספארי, ככה הלך וזה, קיבל עליו את התינוק של הבמבה, קיבל על עצמו לחזק אותו, התת, כן, ההוא מהתת, הילד של הבמבה עם השערה, זה מהתלמוד תורה של אוסם. טוב, אז קיבל וכן לחמודים הכי לפה, קירים בכל המועד, תראה את כל החמודים האלה עם פרק, אבל אדם כל החיים שלו בקי ביתד נאמן וכל העיר בקי יפה שבוע, שם פרק בכל המועד, למה? הוא שיפשר, שם פרק. טוב, בסדר, שזה היה הבעיה, ששימו גם פרק, ששימו גם אצלי שאל, אין לי בעיה בכלל, אבל זה שם שאל בא והולך, אבל צריכים לדעת, מי ששם שאל בפרק בכל המועד, צריך גם לשים פרק בשבת, על פי הלכה ולמה, כי אמנם היום טוב, הבגד צריך להיות יותר ביום טוב מאשר שבת, אבל לא בכל המועד, לכן ששמים את זה בכל המועד זה בעיה. טוב, אז היא שאלה אותי, היא שמע
שמע מבעלה הלכה, הבעלה למד הלכה, הלכות יום טוב בכולל, והוא ראה שהבגדים של יום טוב צריכים להיות מכובדים, בסימן דף, קוף קף תת, מרן כתב שהבגדים יהיו מכובדים יותר ביום טוב מאשר בשבת. אז הייתה לה קושייה לגבי הפאה, טוב, עכשיו אני לא יודע מה בקו ההלכה, לפני שנכנסתי לקו ההלכה, שהתגשרו וביקשו שאנחנו נענה שאלות גם בקו ההלכה בזמן שאני יכול, אז יש לי חצי שעה, מאחד וחצי עד שתיים, שאני נענה בקו ההלכה. אז הוא אמר לי, תעשה טובה, וזה, לפעמים שואלים אנשים על שאלות על אייפונים, אם מותר לשבור, מצא כבוד רב, מצאתי אייפון, לשבור או לא לשבור, אז בדרך כלל שמתקשרים, יודעים, מה זה שבור, תעלים, מה השאלה בכלל, מה זה שבור, למה אתה מתקשר, חבל, עד שהתקשרת שמישהו לא יקח לך את זה, אז לשבור, אז הוא לי, תשמע, הרב פה, כל השיחות מוקלטות, ושומעים את זה, ומקליטים את זה, ומעבירים את זה גם הלאה, שלא יחד חיול השם, וגם על המדינה. כבוד רב, מותר לגנוב את המדינה? כן, הוא מותר לגנוב מהמדינה, עושה לגנוב מהמדינה, סוגיה מפורסמת. יש רבנים אומרים, בטח, חופשי, יש הרבה רבנים אומרים, שמע, בוא למשרד ממשלתי, קח מה שאתה צריך בבית, שולחן, כיסא וזה, קח, מה שחסר הארונות, שטיחים, שולחן, כיסאות, שטיח, תנור גז, מכונת כביסה, מכונת תפירה, סבא, מזנון פריג'ידר, אל תזכר, כן, יש לך חסר רגע איזה מזכיר, קח אותו גם, זה לבית, אם חסר כזה מזכיר בבית, ביומן של ההרצאות, קח, אין בעיה, הרבה רבנים ככה טוענים הלכה לבסוף, המדינה מצווה לגנוב, קום שילך לכדורגל, לתיאטרון, לקאמרי, לגיהנם שלא ילך, אז עדיף שילך לתורה, שיבוא לבחורי ישיבה וכו'. זה הרבה. יש כאלה שעושים שלוש. אם המדינה נתנה לך כסף, כן, ראשי פתקים בבת הפתק הביתה, כן, ינקי, כבודו נכה, ופצוע קשה, אז לכן החלטנו לזכות אותך בסכום של 40 אלף דולר, ואז בן אדם אומר, רגע, סליחה, אני לא נכה, אני חושב משד, מה, קריש, עכשיו אכלתי כבש בפרוק, הכל בסדר גמור, שום בעיה. זה אני לא חייב להגיד, למה? כי אם הביאו לך מתנה, לא נורא, זה טעות הממשלה מותרת, כמו טעות הגוי להבדיל, טעות הממשלה מותרת. אבל לבוא ולעשות את עצמך צולע, תמיד ככה דבר ככה על רגל, על גבס איפה כזה, להגיד להם, חבר'ה, אני באמת לא רואה, באמת הבעיה קשה, אני לא רואה, אתם מכירים, איזה אחד הגיע לביטוח לאומי, אז הוא עבד אליהם שהוא עיוור. אמר להם, אגיד לכם את האמת, אני עיוור, לא רואה. והוא בוחן אותו, שוקחים הידיים, כמה זה? אמר לו, כמה מה? אמר לו, כמה זה? אמר לו, כמה מה? מה אתה רוצה ממני? כי עשה הצגה יפה, יומיים, הבן אדם יושב על הבא, וזה פתאום מדליק אותה, הוא לא זז, עושה ככה, זה, שום דבר. טוב, אמר לו, שמע, טוב, מגיע לך מלגה, זה כבודו התקבלת, אתה עיוור, ברוך השם, בשורה טובה, עברת בהצלחה. טוב, אחרי יומיים, הוא הלך לקולנוע, ההוא שחיסק את עצמו עיוור, את מי הוא רואה לידו בקולנוע? את ההוא שבחן אותו. מה עיוור עושה בקולנוע? הגמרא אומרת, אף אגב דיו לו חזי, מזל לחזי, כן, אבל בקולנוע, מה אפשר לעשות? אז מה עשה עיוור? מה עשה אותו חסר את העיוור? הוא בא לזה, אמרו לו, תגיד לי סליחה רגע, האוטובוס כבר עבר? או לא, האוטובוס כבר עבר? אני כבר, הוא נוגע, עבר. אמרו לו, אתה יודע, אני מכיר אותך, באת אליי היום, מה אתה עושה כרגע? בוא, אני אלווה אותך עד הבית, בוא, ליווה אותו עד הבית. אמרת לו, כבר מוכר, אני גם אלך לבית שלי גם. אמרת לו, הולך לבית שלך, בוא, אני אלווה אותך גם, ליווה אותו חזרה לקולנוע. ככה העניין היה. טוב, והנה מוריי ורבותיי. אז טוב, אז אדם שקיבל מהמדינה, מצוין, אבל לבוא לגזור לך, תחילה ולעשות את ההצגה, יש כאלה שעושרים, רב גוס, ככה אוחז, רב גוס אוחז, שאם קיבלת במדינה, זה לא נורא, אבל לבוא ולהציר שאתה בעייתי, שאתה משוגע וזה, אלא אם כן אתה יודע שאתה משוגע וכו', אז זה כבר משהו אחר, כן, זה מגיע לך מדינה, כן, זה משהו אחר, מי שלמשל מחזיק אייפון, זה חולה נפש, כן, אז הוא רואה, אייפון, בעלי אייפונים מטל על מקרת קצבי המדינה, חולה נפש, מובחנים כולם, כולם פסיכולוג, פסיכיאטר, אני אומר לכם בדוק העניין, בעלי אייפון, כולם פסיכיאטרים, כולם פסיכולוג, בן אדם שיש לו אייפון, חסר בתשומת לב או אישה, שמנה הולכת עם בגדים צמודים, שהיא פוגעת בחוט הסביבה דברים כאלה, זה מראה שיש בעיה בראש, בעיה נפשית וזה. היא נראית ככה כמו רחמנא ליצלן, כן, הולכת ברחוב ככה, מפחידת האנשים, זה מה, תסתכלי איך את נראית, אישה כזאת זה נפש, זה לא משהו בריא, זה לא בריא. קישוטים, פיצוצים, חצאית אדומה, גרביים ירוקות של קרבדה, זה לא שייך, זה ודאי, את יכולה לקבל את זה במדינה, אין שום בעיה. מדבר בן אדם נורמלי, שיש לו מכשיר כשר של 100 שקל, זה אדם כזה נורמלי, סביר, בריא בדעתו. כן, לקחת במדינה זה בעיה. אז אמרו לי, בקו ההלכה תיזהר, לא להגיד שמותר לקחת במדינה. לא להגיד גם את הדעות, למה? כי הסיזרות מוגלדות שלא בלגן. עכשיו לא ידעתי מה לענות לגבי הפאה. אז מה את שואלת בעצם? את רוצה אחת פאה גם לשבת וגם ליום טוב? יש לי בשבילך יצא. אל תחיל לא עם פאה לא בשבת ולא ביום טוב, ואז למעלה יהיה לך יום טוב. כי אם לא, למעלה יהיה לך יום רע! יום רע, כן. אמרה לי כבוד רב, סליחה, עם איזה רב דיברתי? אמרתי לה, הרב ליאור גלזר, הייתה לי הרגשה, הייתה לי הרגשה, זה אתה, הייתה לי הרגשה, והנה מראי ורבותיי, אז שם שאלות, מה לעשות, ואיך לעשות, וכמה לעשות, מראי ורבותיי, אז זה המלאק המחר, דיברתי עליו, על המלאק מחר, אחר אני אגיע, אחר אני אעשה, יהיה בסדר וכולי, זה המלאק של המחר, אבל מראי ורבותיי, אל דומה לכשאפנה שני, שמה לא תיבנה, הקוץ כרבא אומר, פשטו הכוונה, מי אמר, כמו אותו אחד בפנסיה, אבל הקוץ כרבא אומר, וורט, אל דומה לכשאפנה שני, מי אמר שבורא עולם רוצה שאתה תהיה פנוי ללמוד תורה? אולי בורא עולם רוצה שאתה לא פנוי ללמוד תורה?
אולי את זה ברור לא רוצה. מה אתה אומר? שיגמר לי הצרות, אני אבוא ללמוד תורה. שיגמר לי העניינים של הכספים, אני אסתדר קצת בפרנסה, אז אני אבוא לכולל, אז אני אתרום. שלא יהיה לי קצת לחץ בעבודה, אני אתרום לכולל, בעזרת השם יתברך, את הדמי בורים ואת המקביעות. שיסתדר קצת העניינים בעבודה, שיהיה לי יותר פרנסה, אז אני אתרום יותר. אז, מוריי ורבותיי, אומרים לנו יסוד, לא, מרקוצקי רבם. אל תאמר כשאפנה, אני אשנה. שמה לא תיפנה. שמה הקדוש ברוך הוא רוצה את הזמן שאתה בבעיה. שמה בורא עולם רוצה את הקושי. שמה לא תיפנה. מה פשט? שמה בורא עולם רוצה אתה לא תיפנה. בורא עולם רוצה שקשה לך. לא מסוגל, לא מחזיק מעמד, עכשיו שקשה, עכשיו שאתה לא מתמודד, עכשיו שהמצב הבית קשה, בא לך אברך, ושמע, אנחנו עושים לימוד, מי שמר בלילה, עושים לימוד בלילה, ורוצים 100 שקל לתת לאברך של שעה, ויש פה 3 שעות לומדים, רוצים לתת ככה וככה, אגיד לך את האמת, המצב קשה, וזה אני בעצמי, רציתי לבוא אליך לקחת מקביד, וזה אני בעצמי, המצב קשה, אני בעצמי, באמת המצב שלי קשה, דע לך, ידי יקר, אומר הגאון הקדוש רבי אהרון רטה, יכול להיות שנגזר על אדם מוות. האדם נגזר עליו בר מינן, במשך היום יכול להיות נגזר עליו כמה פעמים איתה, בן אדם פוגם בעיניים, בן אדם עושה איזה עבירה, בר מינן, יכול להיות שנגזר עליו מוות. אומר רבי אהרון רטה, בורא עולם מזמן לו איזה אני, או איזה אדם שצריך צדקה, והוא בעצמו אין לו כסף לצדקה לתת, כי הוא בעצמו צריך צדקה. אומר, אבל האדם צריך להיות רחם שרוצים להציל אותך ממוות, ולמה? כי אם נגזר עליך כזאת גזרה, ואתה נותן מה שאין לך, זה מעשית הגזרה. מוריי ורבותיי, בא האדם ונותן, האדם הזה שנותן, מוריי ורבותיי, אומר רבי אהרון רטה, החיה הנפש, החיה את הנפש, הצלת את הנפש שלך. זה מה שבורא עולם רוצה, גם בצדקה, גם בעניינים של התורה. בורא עולם לא רוצה שאתה תבוא בכיף, תהיה פנוי והכל בכיף וכולי. זה מעלה נחמדה. אבל המעלה הקבועה היא שקשה לבן אדם, והאדם לא מצליח להתמודד, והאדם לא עומד בזה ונותן, זה הפשט מוריי ורבותיי, שמה לא תיפנה. היה סיפור לפני כמה זמן. הייתה איזה בחורה אחת שהיא כבר הייתה אחרי אירוסין, התקשרה אליי, היא אמרה לי, כבוד רב, יש שאלה גדולה, ההורים שלי רוצים לדבר איתך, מתי אפשר להוריד אותך? אמרתי, יושב ביום שישי אחרי הדרשה. אבא שלה התקשר, אמר, איזה יום שלישי, מתי אתה מסיים את הדרשה? אמרתי לו, הדרשה מסתיימת, ב-11:30, 11:45. אמר, כבוד רב, אני 11:45, אני שעה אחרי, קם, יהודי יקר, קם חצות, קם זה. אמרתי לו, טוב, מתי אתה רוצה להגיע? אמר, מתי שמסתדר לך, 20:00, אם אפשר, זה גם מאוחר לו, 20:00, הוא גרשן. אמרתי לו, שמע, יום רביעי ב-9, אז סיימתי שיעור אחד בבית אליהו, 9 תגיע, לפני כמה חודשים. טוב, הכוונה אחרי הימים נוראים, אחרי סוכות זה היה. יום רביעי נפגשתי עם הבן אדם, אומר לי, כבוד הרב, אנחנו אחרי אירוסין, כבוד הרב, וגילינו שלחתן יש אייפון. קלה כבר רוצה את החתן, וורט, ואירוסין היה, גילינו שלחתן יש לו אייפון. ככה. טוב, שאלה, מה הרב אומר, כבוד רב? כי אני ואשתי מאוד בלחץ, החתן עם אייפון, אנחנו רוצים לבטל את החתונה, אבל האישה מאוהבת בו, ראתה עוד מבט ראשון, היא אומרת, זה בעלי וכו', היא רוצה אותו, אומרת לו, רק זה, זו, היא מרגישה שנפשו קשורה בנפשה, היא מרגישה בנשמות, כן, היא ניתה רב חיים קינבסקי, היא מרגישה שזה הנשמות, זה ה... היא מרגישה, בבועה זה בבועה, זו הנשמה, ככה היא מרגישה. טוב, אבל מה עם המכשיר שלו? היא אומרת לא, היא אומרת מסכן, חסר לו צעצועים בילדות כנראה, מסכן היה הרבה חסר לו דברים, ילד חצב, חסר צעצועים בילדות, הילד מסכן, ואני אעזור לו, אני אתן לו תשומת לב, אני אגיד שלום חמודי, זרוק את האייפון מתוקי, ככה, אני אעשה לו קצת, יהיה ככה, בוא נועפי, בוא ככה, ככה אני אעשה לו ככה, כי אין הרי אחד שיש לו ולא נועף, אין אחד שיש לו ולא נועף, בדוק העניין, כולם נועפים. רבנים, שוחטים, מלאך המוות, כולם ככה, כל מי שיש לו את זה, ודאי ככה. טוב, הנה מוריי ורבותיי, אז היא אומרת שחסר לו חום בבית, בגלל שחסר לו חום בבית, בגלל זה שאתה משאיר. והיא תעטוף אותו בחום, אני הייתי עוטף אותו בתכריכים, כן, אבל היא תעטוף אותו בחום, היא תעטוף אותו בחום וכולי, וככה. והנה מוריי ורבותיי, ככה היא אמרה. אז האבא אומר לי, כבוד רב, כואב לי הלב, להגיד לך את האמת, כואב לי הלב. לא יודע מה לעשות, מצד אחד אני לא רוצה שהבת שיתחתן, הוא בחור ישיבה אמנם, אבל יש לו את המכשיר הזה, והוא אומר שהוא יזרוק, הוא אומר זה זמני, זה הרי, כבוד רב, אני מבטיח לך, זה לא אני, כבוד רב, זה לא אני. אז מי זה כאילו, מה, רב, זה לא אני, כן, אז מי זה, אז מי זה מחזיק, מה זה סתם, מה זה, בכיס סתם? לא, כבוד רב, זה לא אני, אני לא שם, אני לא שם באמת, זה דרך אגב, דרך אגב. טוב, אמרתי, נשמע טוב, שאלה כבדה עליי. אני אגיד רק מה אני אגיד לך, שאלה שהייתה לי לפני כמה חודשים באלול, כוונה, זה דיברנו אחרי סוכות, שאלה שהייתה לי באלול, אמרתי לאבא, אני אגיד לך, שאלה ששאל אותי בחור ישיבה, אמר לי כבוד רב, אחד מאצלנו המחתנים צריכים להתחתן בישיבה, ואני יודע שיש לו אייפון, אני יודע, והקלה לא יודעת, האם מצווה לספר או לא חייב לספר? אז הוא אמר, אמרתי לשמוע, זו שאלה חזקה, זו שאלה של לשון הרע, שאלה רצינית, החפץ חיים מדבר הרבה בשידוכים, זו בעיה גדולה. ואני, ליבי אמר לי, ודאי, מה השאלה? זה אסון טבח, אדם כזה, בחור שיבה שמחזיק אייפון, בקיצור זה להתחתן עם נועף. כן, כי אמרנו הרי שאין אחד שיש לו את זה ולא נועף, כמו שאמרנו ודיברנו את זה בעבר, שיש סקרים ש-100% בן אדם שיש לו את זה נועף. אמרתי, חייב לספר, אבל עוד פעם, דבר כזה לא רציתי לסבור על עצמי, שלחתי מכתב לבית של הפריים. שלחתי מכתב, תשובה שקיבלתי זה, ואם הוא היה גוי,
היית מסבר או לא היית מסבר? אם היית שמע בן אדם גוי, לא יהודי, גוי, היית מסבר או לא? זו התשובה. זאת אומרת, ודאי שאם היית שמע שבן אדם מתחתן אחרי אירוסין, ואתה יודע, בן אדם בודקים את זהות, סומליה. למה הוא נראה כמו שוודי? לא יודע, צבו אותו, כן, היה גלגול של טמבור, לא יודע, צבו אותו בלבן ככה, זה היה עבד שיפוצים כל החיים, קיבל את הצטע, את הצבע, את השמנת. נו, אז מה עכשיו, מה העניין, מה זה? אמר לי רב חיים, כאילו, רשום במכתב, אומר, ואם הוא היה גוי, אני חושב שזה אצל החבר שלי עד עכשיו, יש לי חבר, יעקב שבתאי, הוא אולי זה אצלו המכתב הזה. ואם היה גוי, מה היית עושה? מוריי ורבותיי, באתי וסיפרתי, אתם יודעים מה אבא עשה? אבא של הקלה, מה עושה? הפך את הישיבה, הפך את זה. אבא של הקלה רדף אחרי הראש שיבה, הראש שיבה עזב את הארץ. כאילו, אמרו בתרומות, איזה תרומות? הוא הלך להתרים כליה. כן, רצה, הוא רצה לאכול לו את הכליה. כן, מה, עבדת עליי, הבאת לי בחור, אתה יודעת את זה ככה? רדף אחרי הראש שיבה. זה, ואף אחד לא יודע שאני כאילו חיממתי, כן, הוא כאילו, זה לא אני, זה רב חיים, הראש שיבה ברח וזה. טוב, הנה מוריי ורבותיי, מאז אני מזה ביטחון, דבר כזה, ותל, וכבוד הרבי, היה למכשיר, ותל, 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 אם הייתה גויה, ככה אמרתי לאבא. אבא אמר לי, שמע, אבל פה הבחורה רוצה, הבחורה רוצה באמת, היא באמת רוצה, זה לא ששמה, זה השאלה אם להגיד, לספר לבחורה או לא, אבל כאן לבחורה רוצה, היא ראתה אותו, היה לה קליק בעיניים, היה לה גוזי, היא חייבת, היה קליק. טוב, אמרתי, שמע, בוא, לך אתה לרב חיים, שאל אותו, מה אתה רוצה ממני? לא, אמרתי, שמע, רב חיים זה כבר קשה, זה לא כמו שאפשר להגיע, וגם מכתבים, זה קשה, גם עד שמחזירים, לך אתה לרב חיים, תגיד שיש לך שאלה קשה, באותו לילה, באותו לילה, אמר לי, כבוד רב, אני חוזר אליך למחרת, אני אלך למחרת, באותו לילה סידרתי לו עם איזה חבר שלי שיש לו קצת קשרים שם בכניסה לרב חיים, הוא אמר לו, מחר תגיע, אנחנו נכניס לך בעזרת השם. טוב, הכניס אותו למחרת, גם זה היה שעה די מאוחרת, אבל שם הוא הלך, זה לא הרב גלזר שיכול לשחק עם השעות, זה רב חיים, אתה תגיע, תגיע, לא תגיע להתראות. הגיע לרב חיים, הגיע לרב חיים קינבסקי, ואז הוא אמר לו, כבוד רב, אבל היא רוצה. אז הוא אמר לו, אז היא רוצה, גם אם הייתה רוצה לשתות רעל, היית נותן לשתות רעל? ודאי שלא. אמר לרב חיים, אין שאלה לבטל. אמר כבוד רב, זה בשבילנו, אם אנחנו מבטלים כבוד רב, זה הרבה כסף הפסד. ולמה? כי כבר סגרו על דירה, וכבר הייתה דירה שכורה. ותראו לכם מה שרב חיים אומר, מה שרב חיים קינבסקי אומר, אני אומר לכם, בדוק על עניין. ראיתי דברים אצל רב חיים קינבסקי בדברים שלא קשורים בכלל אליי, אלא מסביב, ששלחנו לרב חיים, או שהלכנו לרב חיים, או שמכירים לרב חיים, שרב חיים קינבסקי אומר, גם רבנים שמכירים את רב חיים, לא מתעסקים. הרב דימן, נכון? הרב דימן, מה מומחה? שלום בית, חינוך הילדים, זיווגים, נכון? ספר אחד. אני מגיע סיפור שהיה בבני ברק, אברך תלמיד חכם בבני ברק, אשתו, הבת שלו, שיחה את עצרה להתחתן, שבוע לפני החתונה, הבת בוכה. מה קרה? לא רוצה אותו. מה קרה לך, יונה? מה, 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 מה יש? מה קרה? למה את לא רוצה? כל בחורה מגיעה לי פרקה חייבת להינשא. מה, מה קרה, תגידי? מה קרה? אבא, לא נמשכת עליו. היא אומרת, אבא, הוא דוחה אותי. אתם יודעים איזה ניסיון זה? הכל מוכן. כבר, אבא כבר שילם דירה. הכל מוכן. יש דירה, יש הכל. והכל אומרת, לא בא לי. לא, לא בא לי טוב בפנים. בלעז, מכוער. רגע, גברת, אבל סגרנו וורד, שברנו צלחת, נשבורך את הפנים, מה את עושה לי? היא אומרת, לא, כבוד הרב, אתה חייב להבין, אבא, לא יודע, הוא דוחה אותי, אבא, דוחה. עכשיו, בת צדיק, אני אעשה את זה חי, כן, אבל זה באמת קשה. גם אבא צדיק, גברת צדיק, גם הבת צדיקה, הכל בסדר. סיפור שאני מכיר לפני כמה חודשים. מוריי ורבותיי, שבוע לפני חתונה, לא יודעים מה לעשות. לא יודעים מה לעשות. לאן הולכים? רב חיים קינבסקי. הולכים לרב חיים קינבסקי. רב חיים שרד הזה, הסתכל, זה השם שלה. אמר, ברוכב, בועה. אמרו לו, כבוד רב, אבל גם האבא פה. אומר, בועה, בועה, בסדר, כן. אבל אבא פה, אבא כאן גם. אבא גם רוצה את ה... הוא לא יודע, אבא בצער, הביא את הפתק, זה כן, אבל אבא כאן אומר שהילדה דוחה. הרב חיים אמר, זה דמיונס. היא אוהבת אותו. היא אומרת שהוא מכוער, הוא יפה, זה דמיונס. מה רב חיים קינבסקי התחיל לעבוד בקולקציה, איך הוא יודע, יפה או לא יפה, הוא יפה, זה בסדר, מה זה יפה אצל רב חיים? יש לו זקן, אז הוא יפה, כן, רב חיים זה, מי שאין לו זקן אצל רב חיים הוא אישה, אז הוא לא, זקן זה יפה, תגדל זקן. אחרי שהחזוני שהיה רואה בחור ישיבה בלי זקן, הרי יוצא להקיא, ככה אומר, אישה בא לי לחדר, בא לו להקיא, היה רואה את אחד ככה מגולח ככה, אז התינוק של טפטף ככה, של שילב, היה רואה, אבא, מה זה, אישה נכנסה לחדר, אני לא מקבל נשים, מה, אמרו לו, כבוד רב, זה גבר, אתה לא תזיפים, כבוד רב, לכן אמרו שהחזוני שמוד אהב בוחרים, כי כבר מגיל 3 קיבלו על עצמם זקן. לא בקיצור, מוריי ורבותיי, מאוד מאוד אהב את העניין. והנה מוריי ורבותיי, הנה מוריי ורבותיי, שיהיה חלק, איזה ידוע. טוב, תרחתי כבר, נכון? טוב, בקיצור, רבי ישראל, אז ככה היה, שאני אומר לכם שאלה חי, הכל חי. טוב, בקיצור, מגיע שאלה לרב חיים קינבסקי, אמר זה דמיונס, הוא יפה. אמרו כבוד רב, היא טוענת שהוא מכוער, הוא יפה, היא מדמיינת. טוב, בסדר, הטעם וריח, אין מה להתווכח.
אבל כבוד רב, היא רוח בורח, בא ובורח, נגמר, הלך. טוב, הרב ברוך הורי, נפטר לו לא מזמן, צדיק יסוד עולם, היהודי קדוש וטהור, נפטר לו מזמן. אז הוא היה עושה שנורר כל הזמן של האבריחים, של בחורי ישיבות. אז היה זה אחד שמתלווה אליו, וכל פעם, שברוך הורי היה יושב איזה סעודת ברית מילה או משהו כזה, אז הוא היה מצטרף אליו. עכשיו הוא שיהיה בריא, החבר שלי, עכשיו הוא מבוגר, אבל הוא היה צעיר, הוא היה אוכל, היה מגיע אותו לברית מילה. עכשיו הרב ברוך הורי כאילו היה מביא אותו לעזור לו בשנורר, והוא היה יושב, אוכל, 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 אוכל. אם אחד באו לברית מילה, והיה קצת אוכל, הרב ברוך הורי קלט את זה, אמר לו, אתה חוזר בישיבה, ואני אספר לך איך קראו לתינוק. כאילו, תלך, אל תבוא לאכול. אתה חוזר בישיבה, ואני אגיד לך איך קראו לתינוק. אמר לו, כבר משהו לאכול. הוא אומר לו, אתה יודע, כשאורח מביא אורח, בא לבית בורח. אמר, כאילו, אל תתנחל בו, אין להם מה לאכול. והוא בפרט יוסף, שואל טנק, בן פרט יוסף זה עובד בימם. אז אמר לו, תשמע, תלך הביתה. לא לקחת. טוב, בקיצור, מראי ורבותיי, אמר לה, אמר הפרנקלסקי דמיונות, הוא יפה, זה בסדר, הכל בסדר גמור. אבל מסכנה, מה היא יכולה לעשות? היא לא רוצה, מה עושים? טוב, הלכו לה, אז האבא, אבא הוא תלמיד חכם, הלך לרב דימנט. הרב דימנט זה איש מקצוע, איש מקצוע. במקצועי הנורמלי והסביר, במקצועי הנורמלי והסביר, מה זה המקצועי? ברגע שבחורה לא רוצה, יש מישהו מוכן לעמוד בניסיון כזה, שהבת שלו לא רוצה והוא ימשיך הלאה? מה, בגלל כמה כספים שיסתדר ויהיה איזה כנס, והדירה שקנו, אז ימכור את הדירה, מה קרה? אז יהיה עוגמת נפש, ויהיה קצת בכספים. ושמישהו מוכן לקחת בר מינן עליו את העוגמת נפש של הבת שהיא לא רוצה, אני אומר לכם, מי יכול לקחת עליו את הדבר הזה? אז באו לרב דיאמנט, ומקצועי ודאי, לחתוך אפילו יום לפני. מקצועי לחתוך, יום לפני. אני מכיר סיפור כזה שהגיע לאחד הרבנים הגדולים שתסכים בזה. גם איזה יומיים שלושה לפני החדונה, והוא אמר, אמר שיברח, שיסע לצפון, לדרום, ייעלם. אנחנו צריכים לדעת העניין. חתן עשה פרקות החדונה. האח של חבר שלי מהישיבה שלמד, פרקות החדונה שבוע לפני כן, פרקות החדונה שבוע לפני. דיני תורה היה אולי 3 שנים, עוגמת נפש, בלגן, פרקות החדונה. הבן אדם לא רצה, זה מה שהתגלה, לא רצה פרקות החדונה של נדע מצרות. טוב, עכשיו רב דימן קיבל את הנושא, רב דימן אמר כן, אם ככה עניין, מקצועי צריכים לשבור את העניין. אמר לו כבוד רב, הנקודה היא שהלכנו לרב חיים, ורב חיים אמר בוע. אמר להם רב דימן, מניסיון שלי של שנים עם רב חיים, כל המקצועיות, כל הלומדות, כל העניינים, מה שאנחנו יודעים, בחומר, לא בחומר, זה כל זה עד שרב חיים אומר בוע. ברגע שרב חיים אומר בוע, והוא הדין להפך, שלנו נראה טוב, ורב חיים אומר, הבא בועות, לא טוב הכוונה על הפנים, ברגע שאנחנו אומרים בסדר, רב חיים אומר לא בסדר, עדין להפך, אומר כל מה שלמדנו, כל מה שיהודים, אומר גם הנהגות שלמדנו מגדולי ישראל, גם דברים שמגדולי ישראל אמרו שבכזה מצב צריך לבטל את השידוך, או בכזה מצב מדלגים על זה וכן מקיים את השידוך, אומר אם רב חיים קניבסקי אמר בוע, או להבדיל, הפוך מבועה, אומר מה שרב חיים אומר, אומר מה הניסיון שלי של עשרות בשנים, לכן אם רב חיים אמר, ברכה ועשרה. מה אמר רב חיים? דמיונות, דמיונות. אבא הלך לרב דימנט, גם הרב חיים הרגע, הרב חיים גנבסקי הביא את האישור, גם הרב דימנט אמר, שמע, אני גם מקצועי, אני לא יכול לעזור לך, כי מי מהניסיון עם הרב חיים אמר זה העניין? אמרתי, שמע, אני אתקשר לרב פריש, יש לנו צדיק בירושלים, קוראים לרב פריש, הבן של המתוק בדבש, אני יודע עליו שיש לו רוח הקודש, זה בדוק לי העניין, יש לו רוח הקודש, עוד עניין אחד, שזה אברך, השם ישמור ויציל, מאלול האחרון, פתאום רוצה להיות חילוני, מאלול האחרון, עזב הכל, על המדרשייה לבחורים צעירים, מאלול האחרון, רוצה להיות חילוני, שם ישמור ויציל. דיברתי עם איזה בן אדם, שהוא נחשב המקובלים בדור, מה זה לכבוד רב את העניין כך וכך, אמר לי, הבן אדם הזה תשמע טוב, את השם הזה שאני רואה של הבן אדם, יש עליו נכנס בו דיבוק. זה לא בן אדם, לא בן אדם ירא שמיים, פתאום הבן אדם רוצה להידרדר, זה דיבוק. אמרתי לו, מה אפשר לעשות? אמר, אני אטפל בו, הדיבוק, אני אדבר. תקשר אליי, מוצא שבת אחרי חצות, אני אטפל אז ביום שישי אחרי חצות, אז אני מטפל בנשמות. אולי לא להגיד את השם שלו, אולי שלא לפרסם, אבל אחד מגדולי ישראל המקובלים, אחד מגדולי ישראל. אמר, תקשר אליי ביום שישי אחרי חצות, אני אסדר את העניין. טוב, התקשרתי אליו, הוא אומר לי, תשמע, קליפה קשה, יש כאן דיבוק רציני ביותר. אמרתי לו, מה עושים כבוד הרב? הוא אמר, גילו לי מהשמיים שרק אחד יכול לטפל בדיבוק הזה, הרב פריש מירושלים. אתה מכיר אותו? אמרתי לו, מה זה מכיר אותו? מכיר אותו טוב. גילו לבן אדם שרק הרב פריש יכול לטפל בדיבוק הזה, רק הרב מוישה פריש מירושלים יכול לטפל. ככה גילו, רק הוא ככה גילו מהשמיים, אתה מכיר את הרב מוישה פריש? אמרתי לו, מה אתה שאני מכיר? אנחנו היה אצלנו בשבתות, אני בקשר טוב עם הבן אדם. גר העניין, זה, התקשרתי אליו גם לגבי הבעיה של השידוך הזה. אמרתי לו, כבוד רב, לא אמרתי לו רב חיים מאמר, לא אמרתי לו שום דבר. אמרתי לו כבוד רב, עוד כמה ימים החתונה,
והבת נגאלת מהחתן, הבחורה נגאלת מהחתן. אתם יודעים, יש את הקטע היפה שהקלה באה לסדר את הבית, אז יש מכניסים את המוצרים, את הבגדים, את כל הדברים היפים, ובדרך כלל עושים את זה עם האמא, וכולם נרגשות, יו, איזה יום, איזה זה, ואז מבינים את זה של החתן, איזה חמוד, איזה חמודי, החתן שלי יפה וגם פורח, כן, וכולנו ביחד, אני בניתי שתיל בארץ ישראל, ככה לוקחים את החתן, וזה, זה, זה, איזה חמודי, נשים לו כאן, שיהיה לו שילמד, שיהיה לו נוח, שיהיה לו זה, את הספרים שלו, את הדברים. היא לוקחת את הבגדים שלו, בוכה. בוכה בצער. אמרתי לרבי משה פריש כבוד רב, הבחורה היום הלכה להביא את הדברים לדירה, ובוכה, מה יש לעשות? אמר לי רבי משה פריש, זה דמיונס. ככה אמר לי. זה דמיונס. דע לך, זה דמיונות. גם הרב חיים גנבסקי גם. הם התחתנו מוריי ורבותיי, בחתונה באתי, ראיתי את האבא של הכלה, אמרתי גם אבא בדמיונס. כן, מסכן אבא גם, מסכן הוא בצער. שבוע אחרי הכל הסתדר והם חיים באושר ואושר עד עצם היום הזה כבר שלושה חודשים שאתה מרשם עולה, כן, חיים באושר ואושר עד עצם אחרי, הכוונה שאחרי השבוע הזה עבר לה, מה היא רודפת אחריו, איפה אתה בעלי, איפה אתה, 19 שיחות שלנו, נסיכת חיי, אהוב חלומותיי, אביר נסיכי, קורא בטלפון ככה לצער כשזה, קורא לו, איפה אתה, תבוא כבר, תגיד לי, מתי אתה מגיע, אני בא איתך, לאן אתה הולך לכולל, אני בא איתך לכולל, אין עשרת נשים בכולל, לא, אני בא, אני אכין לכם קפה, אני בא, כן. לא יכולה, נדבקה בו. לפני כן אני לא רצה, אמר, רב חיים גנבסקי אמר, דמיונס, הצדיק הזה אמר, דמיונות זה דמיונות. ברגע שאמר, נגמר. ברגע שאמר, נגמר. אמרתי לבחורה הזאת, לגבי האייפון, אמרתי לגברת, אם רב חיים גנבסקי אמר, אבל אבא של הבחורה והבחורה הייתה גם במשרד, שהם חזרו, אם רב חיים גנבסקי אמר, אמר, די, באמת ועוד רב, אני לא יהיה מסוגלת לצאת עם מישהו אחר להיפגש לפגישות. אני לא יהיה מסוגלת, ועוד רב, כי בגלל שהנשמה שלי מרגישה שזה הנשמה שלי, ונפשו קשורה בנפשו, בגלל שהיא מרגישה עם הדיבוק, אם יצא הדיבוק או לא, שם יעזור. חפשים ציפורן שהיא תצא מהדיבוק. לא, בקיצור, אז מה שלא היה, אז הנשמה קשורה בנשמה, היא מרגישה את הנשמה מלמעלה, מרגישה את הנשמה מלמעלה. פעם הייתי באיזה דרשה, הילד בעל תשובה אחת בא אליי. אמר לו, רבינו, אתה בקיא פה בהזנת נשים? אמרתי, מה, נראה לך רב שבקיא בהזנת נשים? תגיד את זה, לא? הוא אומר, למה, רבינו, נדלקתי על איזה מישהי פה. אמרתי, אכל חנוכה בן משה הלוי, שדכן? מה אתה עושה? אמר, שמע, לא, אני, זאת שיושבת בצד שם, אני... אמרתי, שמע, לא נעים, אתה כאילו, מה אתה, מה אני... אני אגיד בדרשה, זאת שבצד! הסנדלים שלנו במשרד, חכים לכם בקבלה, מה אני אגיד לה? אמר לי, הרב, תסדר את העניין, אמרתי, שמעת על החוס? אמר, כבוד הרב, שמע מכבוד הרב, אני אמנם בעל תשובה, כבוד הרב, אבל יש לי, אני מרגיש שהיא שלי, כבוד הרב, אני מרגיש שהיא שלי, אח שלי, מרגיש שהיא שלי, כפרה עליך, הרב, תסדר את העניין, כבוד הרב, לא ישקוט האיש עד אשר יעשה את מה שאמרתי, ככה, אמרתי, שכח אותי, רצה, אמרתי, תשמע טוב, בעזרת השם ברך, יש איזה שטחנית, אני בעזרת השם בדגיד, היא נמצאת למעלה, בעזרת נשים, בדרך את המספר שלה, וכולי, בקיצור, טוב. שתכנית ניסה להגן להם פגישה, והבחורה גם כנראה היא ראתה אותו, היא אומרת, זה שמסתכל כל הזמן עליי מלמעלה, תגידי לו לא. זה שתמיד מסתכל, תגידי לו לא. מסכן, מה זה, התבייש, התבייש, כבר שואל, זה כמה חודשים כבר לא מגיע מאז. מה אתה מסתכל למעלה, הרשע? מה אתה מסתכל למעלה? לא, נפקא מינה, רוצה שידוך. לא, הנה, מוריי ורבותיי, מסכן. מה שלא יהיה. אז הנשמה קשורה, ונפשו קשורה בנפשו. נפשו קשורה בנפשו, נפשו קשורה בנפשו. לנו היה זרב בישיבה. שהוא היה באיזה בית הכנסת, בליל שבועות כולם הלכו לטבול במקווה ואז הגיע אחד האברכים, הוא היה בעל תשובה, האברך, הוא היה אז בעל תשובה ואמר לו, כבוד רב, אני לא נשוי, אני מחפש שידוך. אז הוא אמר לו, בעזרת נשים יש פה אחת שהיא בת של אחד מהקהילה אצלנו, אתם תתפללו בעזרת השם במוסף של שבועות לשבועות, אתה תלווה אותה הביתה ובעזרת השם התברכת, זה היה פגישה ראשונה. הבאתי צדיק אחד מנתניה, אמר לו, זה השידוך שלך. אמר לו, כמו צדק הבא סלי. הבא סלי בא, אומר, אחד בא לשידוך, אמרו לו, השידוך שלך גם בעזרת נשים, בקבלת קהל. הוא בא לקבלת קהל, אמר לו, כבוד הרב, אין לי שידוך. הוא אומר, טוב שבאת, גם בא היום בדיוק. טוב שהגעת, כאילו, חסד באמת נפגשו. ככה הבא סלי, הבא סלי מפורסם. ככה זה, טוב שהגעת, הנה, היא כאן, היא פה. כבוד הרב, מחפש שידוך, מצוין, היא כאן. כבוד הרב, מחפש שידוך, כן, הוא כבר דיבר על זה, הוא איתך. בוא, בבקשה, כן, תגידו לי. הבא סלי לפי מה סוגר באותו מקום, בקבלת קהל, היה סוגר להם את התנאים. פגישה ראשונה, גם וורד, פגישה ראשונה, הכל, שתבח שמולד. הנה מוריי ורבותיי, נמשיך הלאה. אמרתי לה שרב חיים גנבסקי אומר מילה, זה חותמת, תהי רגועה, הכל בסדר. לא כבוד רב, אני לא יכולה להמשיך הלאה, לא יעמוד בזה, לא יתמודד. רבותיי, ואז קיבלתי הצעת שידוך בשבילה.
קבעתי הצעת שידור בשבילה, והיא לא רצה לשמוע, לא רצה לשמוע, לא רוצה לשמוע. הגיעה לאיזו דרשה אחת, הדרשה שהייתה זה דיברה על מה שאני היום רוצה פחות או יותר לדבר, על הנושא של הרכבת של החיים צריכה להמשיך ללצוע. הרבה אנשים נתקעים ברכבת החיים, יש להם צרות, בעוד פרנסה, עם האישה, ואז בן אדם מרים, די, די, כבר אין לי כבר, די, די, עזוב אותי, ידוב, כל אדם מודאג, כל הזמן בצער. ואז נתתי דרשה, מה שפחות או יותר אני רוצה לדבר היום, שאין מה לדאוג, כל מלמעלה, כל מסודר מלמעלה, לית אתר פנוי מנהר, ממלא כל אלמין וסובב כל אלמין, לית אתר פנוי מנהר, אין שום דבר. איך הנה נביאתך לבד, לבד, ריבונו של עולם, בעולם זה בעל היום, בעל החיים, בעל הנשמות, אדון כל הנשמות, ריבון כל המעשים. מה אתה דואג? מה אתה בעל הבית על העולם? אל תתערב. תן לבור עולם לנהל את העניינים לבד. ודיברתי שהרכבת של החיים צריכה להמשיך לנסוע עם כל הקשיים וכל הבלגן. היא שמעת השיחה, התקשרה אליי אותו לילה, אחרי השיחה, אמרה לי כבוד רב, התחזקתי עם השיחה, אני ממשיכה לנסוע, אפילו שקשה לי מהבחור הזה. אתם יודעים איזה בית יש לה רבי ישראל? אתם יודעים, התחתנה איתו עם אותו בחור. אתם יודעים איזה בית יש לה? אתם יודעים איזה בית? אם הייתה מתחתנת עמו עם האייפוניסט הזה, בר מינון נחמן ליסן, היה אצל הילדים נועפים, ככה אמר הרב שכנזי. אמר, אסור להתחתן עם אנשים בעלי אייפונים, יוצאים ילדים נועפים בר מינון. יוצאים ילדים פוגמים בר מינון, כאלה דברים, צריך מסוכן מאוד. להיזהר מאוד, אסור בר מינון פוגמים. אם הייתה מתחתנת אותו אחד מהילה, ועכשיו בן פורת יוסף, איזה בן תורה, איזה בית של תורה, איזה כבוד של מלכה. היא אמרה לי, כבוד רב, אני כבר לא יודעת אם יש שכר בגן עדן, כבוד רב, אני חיה כאן בגן עדן, לחיות עם כזה בן תורה, בכזאת רמה גבוהה, איזה דרך ארץ, בן אדם לחברו, יראת שמיים, תורה, ענווה, טהרה, איזה בית. היא אומרת, כבוד רב, אני כבר לא יודעת מה זה הגן עדן, כאן נראה לי שכבר קיבלתי כאן בעולם הזה כבר את הגן עדן. נו, תראה איזה חיים יש לבחורה, תראה איזה חיים. אבל היסוד שאנחנו רוצים ללמוד מורי ורבותיי, עמלק לא עוזב, עמלק לא עוזב, עמלק לא יעזוב. והיה בהניח השם אלוקיך עליך מכל אויביך מסביב. מתי בורא עולם מניח? מתי העמלק מניח? הוא לא מניח? אם הוא לא מניח, אז גם אני לא מניח. מה זאת אומרת? העמלק עובד? גם אני עובד. צריכים עוד מהיצר הרע. אבל שם דומה צריכים עוד מהתינוקות. תינוק, לעולם הוא לא יושב בשקט. כל מנוע שמשחק עם הידיים או שזה, לעולם. או שהוא נראה אדום, רק שהוא ישן הוא אדום. אבל שהתינוק עירני, אין דבר כזה תינוק סתם, תינוק שכבר גדל, כן, ילד בשנה, שנה וחצי. אין ילד זומבי, קרא. סגר ככה למנורה. זה ילדים שצריכים איזה אפרון, זה קרה, זה קרה. ילד, הוא צריך לרוץ, הולך, בא, לוקח, זוחל, הולך, בא, פותח מגירות, פותח סכומים, לוקח את הזנים, קונסרבים חדשים, מוציא לך פתאום את הקולט שיש גרביים שמזמן לא ראית, והוא מצא לך את הילד, הילד מצא, זה ילדים, הילד רץ, הילד בא. מה רבה, על שם טוב צריכים עוד מהתינוק. לא משנה מה לא יהיה, הוא לרגע לא יושב בשקט. הוא לרגע אחד לא יושב בשקט. גם אנחנו, מוריי ורבותיי, מבואי החיים, ניסיונות החיים, לרגע אחד אל תשב בשקט. אין לעצור, אין עצירות בחיים, צריכים לנסוע. רואה ישיבות מתמודדים, קשיים, מה זה קשיים? תשמע, קשה לי, לא מבינים אותי, הראש שיבה לא מבין אותי, חושב שאני בבריסק, חושב שאני זה, לא משה לי, לא שחק כדורסל, לא כלום. דבר איתי על זה, יש משגיחים עדיין תקועים בדיזינגוף, וזה כדורגל בשטויות שלהם. איזה דיזינגוף? מכשירינגוף, לחיצה בן אדם, מה זה דיזינגוף? דיזינגוף מגיע לבן אדם, בלחיצה אחת הבן אדם מגיע. המשגיח לא מבין אותי. הישיבה, בבית, אין לי חיים, ידידי יקר, תעזוב, תעזוב שנייה, תעזוב הכל שנייה. אתה צודק, אבל אין מה לעשות. אז מה לעשות? לחיות. מה זה לחיות? לא משנה, לא יודע, תחיה. מה זה לחיות? תמשיך הלאה. מה שאתה יכול לעשות, תעשה. הרכבת של החיים צריכה להמשיך לנסוע. לא להיות מודאג, מוריי ורבותיי. וזה, אני חושב, כל הנקודה של יום פורים. כל הנקודה של פורים זה לא להיות מודאג. מודחי יהודי, איש יהודי היה בשושן הבירה. שמו מודחי בן עיר, בן שיבי, בן קיש, איש ימיני. מוריי ורבותיי, חז"ל אומרים, איש יהודי, איש יחידי. המנדמר הראשון מסביר, יחידי נגד כל העולם. זה מודחי יהודי. אבל מוריי ורבותיי, הרב דסלר אמר, איש יחידי, מה היה הכוח של מרדכי? מרדכי ידע, איש שהוא ידע שיש יחיד ומיוחד, היה הווה ויהיה איש יחידי. למה מרדכי היה האדם השפוי היחיד בכל הממלכה, שידע להציל את עם ישראל מהגזרה? מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, ולמה? מרדכי כל הזמן ידע, אני לא מנהל את העולם, יש כאן אחד יחיד ומיוחד. היה הוי ויהיה, אחד יחיד ומיוחד, מרדכי ידע, איש יחידי. יש השם איש מלחמה, יש איתי אחד. אם אנחנו נדע, מוריי ורבותיי, שהשם איתנו כל הזמן. כל מה שעובר עליך זה לא אתה הצדיק, אתה רק שחקן. אתה שחקן, אתה משחק את המשחק, זה לא אתה בכלל. ברגע שאנחנו נבין ונדע, מוריי ורבותיי, שאנחנו בסך הכל בובות של השם יתברך, ומה שעלינו לעשות זה רק להשתדל. זה רק לצאת, זה הכל. צא, תשתדל. ברגע שאת זה אתה מבין ואתה לא מודאג, אין דאגות,
אז אתה עולה על המסלול של האמונה, ואז אתה מגיע למסלול של הישועה, ואז אתה מגיע למסלול של החיים, שעיקר החיים, אומר רבנו חפץ חיים, מי זה ירא שמיים? אדם שמקבל עליו את כל מאורעות החיים בשמחה, אמר, הנה חפץ חיים, מלמד לנו יסוד, מה זה ירא שמיים? הרבה אנשים, שמע, זה ירא שמיים, זה ירא שמיים, זה הוא ירא שמיים, זה ירא שמיים, זה ירא שמיים. שלום לחפץ חיים, כבוד הרב, זהו ירא שמיים, מים לחפץ חיים, ירא שמיים, זה אדם שמקבל עליו כל מאורעות החיים בשמחה. הילד ככה, תודה רבה להשם. האישה ככה, תודה רבה להשם. פרנסה ככה, תודה רבה להשם. אומר הרבץ חיים, זה נקרא ירא שמיים. מי זה נקרא ירא שמיים? שמקבל עליו כל מאורעות החיים בשמחה. דהיינו, הרכבת נוסעת, קשה, לא מתייחס. פרנסה, לא מעניין את הסבתא שלי, אני יודע, השם איתי, השם מנהל את העולם. היי, מוריי ורבותיי, אם השם מנהל את העולם, אז הכל בסדר. אני יודע שאין שום דאגה. אמר אחד החכמים, כל הדאגות אסורות, חוץ מדאגה אחת. דאגה שנקראת, למה אני מודאג? כל הדאגות אסורות, אסור לבן אדם לדאוג. מה אתה דואג? דאגה אחת מודע לאדם לדאוג, מה הדאגה? רגע, שנייה, למה אני מודאג? דאגות כולם הן אסורות, חוץ מאחת. למה אני מודאג, ריבונו של עולם? בלי דאגות. שעשה בנו ורדוק פעם אחת על הרכבת. יושב, הגיע אחד תלמידים אמור לכבוד רב. הרב הביא לי את הכרטיס, כבוד רב, שהרב לא יצטרך לתרוח עם הניקובים, ואני נקים לו רב. אמר לו, כן, אבל אין לי כרטיס. אמור לכבוד רב, אתה יושב בתחנת רכבת, אתה יודע, כבוד רב, סתם, בדרך אגב, תחנת רכבת צריך כרטיס. אומר, השם יעזור, אין דאגות. אמר כבוד רב, כן, השם יעזור, השאלה מי יסיע? השם יעזור, אבל מי יסיע? בלי כרטיס. אמר לו, כשבוך יעזור. אמר לו, כשבוך יעזור, יהיה בסדר. אמר לו, השם יעזור. טוב, אמר לו, אבל הרב, שלא יהיה ביזיון התורה, הרב, אולי הרב נסה להשיג. אמר לו, לא תפחד, תגיע הרכבת, אני אעלה, ויהיה בסדר. השם יעזור, עוד יהיה בסדר. עוד הכל יהיה בסדר. והנה מוריי ורבותיי, מגיע הרכבת, אמר לו, כבוד רב, סבא נוברדוק, הגיע הרכבת. מה עושים? אמר לו, השם יעזור. אבל הסבא עולה, מחכה בתור. הגיע עוד בתור של הסבא. אמר לו, סבא, אין לך כסף, אל תשכח, הוא יעשוי בזיונות, כבוד רב, יהיה פה כבוד התורה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא יעזור, יהיה בסדר, אל תפחד, יהיה בסדר. טוב, הוא ניקב, הגיע התור של הסבא, התלמיד הזה לא יכל לסבול. מה עשה? לקח את החיסכון האחרון שלו, את הדמי כיס האחרונים שלו, אמר, לא יכול להיות ככה את הסבא. לקח את הכסף, נתן לנהג, אמר לו, אני מנקב על הסבא נוברדוק. הסבא הסתובב עליו, אמר לו, אמרת לך שהקדוש ברוך הוא יעזור? אמרת לך זה, אמרת לך או לא אמרת לך? אמרת שהקדוש ברוך הוא יעזור, אמרת בלחץ, מה אתה דואג? השם יעזור, הקדוש ברוך הוא יעזור, יהיה בסדר, יהיה בסדר. אני פעם אחת נסעתי למירון, טוב, נסע למירון. ואיך שהגענו למירון, האוטו שפך מנוע. אני אז בעבר הייתי נוסע עם גרוטאות למירון, לא ננהג, אבל אני לוקח גרוטאות, כל מי שיש לו את המכונית שהוא קנה ב-2,000 שקל, מהחילוקי חילוף, היינו נוסעים סתם גם בשביל האטרקציה וגם בשביל לבדוק את המכונית, לראות איפה נתקעים. זה החוויה של בחורי ישיבות. מעניין איפה נתקענו היום, כל פעם נתקעים באיזה ואדי אחר, באיזה מקום אחר. חבל הזמן, היה לי חבר ברסלב, הוא רצה להדביל פעם את המכונית בתוך מעיין, הוא רצה לראות אם המכונית נכנסת למעיין, זה מעיין קטן, רצה לראות אם המכונית הזאת דוברת. עד היום את הרכב שם. טוב, בקיצור, מה לא עשינו של להוציא את הרכב? עד היום הרכב שם, יש תמונות על זה. טוב, בקיצור, בישיבה היה לי חבר אחד, אברהם קראו לו, ג'ינג'י, הג'ינג'י הזה, כמה, כזה קטן, אבל הופך את העולם, כזה ג'ינג'י קטן, מה היה עושה בבלגן? בהזדמנות לספר לכם עליו. טוב, פעם אחת לקחתי לזה מקווה בצפון. בלילה, נכנסים למקווה, מרגיש עקיצות. אמרתי לו, תגידי, יש פה מצב שיש פה בעלי חיים? הוא מחזיק סרטן ביד, הוא אומר, איזה חמוד. שבתו סרטן כזה, כזה גדול כזה, והוא שהוא כזה זקן ג'ינג'י, אתה רואה את הסרטן יושב לו על הזקן, כאילו תפס כאילו תנוחה בזקן, כאילו אתה רואה את הסרטן כבר הגיע לנחלה, כאילו הסרטן קנה דירה איזו בזקן, הג'ינג'י כזה. איזה פחד, יא ווילי, איזה פחד. הוא אומר, בוא, קושי מרגיש שזה הקיצה ברגל, מלא סרטנים היה שם. קושי מרגיש שזה ברגל איזה הקיצה. ככה הוא היה משגע אותנו, חבל הזמן, חבל הזמן. טוב, בקיצור, שיהיה בריא, זכותו דגן אלינו, הוא רב היום בפתח תקווה, הוא רב חשוב, רב פתח תקווה, מצחיק, מה זה מצחיק? פעם אחת בראש, הוא בל תוקע, בראש שנה הוא לא קם לתפילה, הוא בל תוקע. בל תוקע, בראש שנה, הרב שלו בן כנסת, הוא בל תוקע. טוב, תפקיעו לו בדלת, שעה 8, כבוד הרב, מה? הוא אומר, אני כבר מגיע, מכין לעצמו נס קפה. שוטה, ברכות השחר, וזה אמרו לה, תנו לי 25 דקות, פעש אחרית פחות או יותר. בא, כן, בא כאילו לא קרה כלום. ריבונו של עולם,
פניך ייחודיך שלחו אותי, ואף על פי שאני יודע בעצמי שאיני כדאי להגן על עצמי וכל שכן על הנס קפה שלי. חמוד זורם, מה זה זורם? הוא בעל תוקע היום, הוא היה לוקח ואלו, היה לוקח את השופר, היה עושה מנגינות עם השופר, יש לו ריאות של פיל, ג'ינג'ר יש לו ריאות של אחד התותחים, הוא היה באפריקה, יש לו ריאות רציניות, הוא לוקח את השופר, אתה שמע, הוא עושה כולה פאם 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 נה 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 בשופר, משהו, כל המנגינות שאתה רוצה, גם תרבוקה עושה בשופר, היה לו ריאות, אמר חבל, הוא לוקח, הוא תוקע באוויר, באוויר כבר יש לו ריאות, השופר לבד עובד, משהו מפחיד, טוב, הנה מתוק, אבל זה, זה הסגנון, הסגנון שהוא זורם, מה זה זורם? חי, בן אדם קם בראש שנה, לא בעל תוקע, בן אדם סתם תקוע, לא, נרדם בראש שנה, לא קם, איזה עצבים, יאללה, נרדמתי, וירושלמי אומר שעכשיו כל המזל שלי ישן כל השנה, ככה כדי בירושלמי, המשתה בו עטב כל... זהו, זה בן אדם קם בעל תוקע, גם פתיחות מהציבור, וזה... אמר להם לא, פשוט למדתי אתמול עד 4 לפנות בוקר, בא המלאך, אמר לי, תירדם קצת. אז הייתי חייב להירדם, המלאך. זה לא אני, זה המגיד של הבית יוסף בעלה, הייתי חייב. בוא נערב שלנו קדוש, אוכלים את זה, בולעים, זה בלב. בוא נערב שלנו חבר, מדבר עם מלאכים בצורת שופר, חבר לך על הזמן, ולאדם הזה חזק. טוב, שיהיה בריא, זכו לטוב. עשו ככה, לוקח אותו לכל מקומות, כן, ככה היה לוקח, נכנס, ולוקח גם לה, איך הגעתי אליו, לא יודע, איך הגעתי אליו לזה. מירון, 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 מירון. סעתי למירון, מה היה? כן, זה ירד תתקע שם. מירון, סעתי למירון, ראיתי שם איזה כמה ברסלב צעירים, בני 16-17, עוצרים טרמפ. מה זה מקום מסוכן? לילה, חשוך, מקום מסוכן. לא היה לנו מקום באוטו. אין, אנחנו גם נוסעים לא אוטו מלא, אז הם נוסעים 16 באוטו, כן, של 7. חבר'ה, אין מקום כאילו פיזי, לא אין מקום חוקי. כאילו אי אפשר להכניס אף אחד, כאילו יושבים כבר במאוזן, מאונח, למעלו, למטה, צוף, אנדורם, מזרח, מיירב. היה לנו אחד קטן בישיבה, מתחת לרגליים של איזה של עד הנהג, ישב שם וזה, איך הם מסתדרים? טוב, הנה מוריי ורבותיי, האוטו מפוצץ, מפוצץ. אמרנו שמה, אבל מסוכן, חבר'ה, למה אתם כאן? זה מאוד מסוכן וכו', טוב. קיצור, אנחנו הגענו למירון, האוטו שלנו נתקע. 3 לפנות בוקר, אני רוצה לחזור הביתה, לחולון. טוב, אז אמרנו, נתחלק בטרמפים, כל אחד ייקח טרמפ אחר. אני יוצא טרמפ. עוצרת כזאת מרצדס, משהו מפואר. אני ועוד חבר שלי, לאן אתה צריך? אמרתי לו, חולון. אומר, טוב, החבר'ה צריכים להגיע לבני ברק. מסתכל מאחור, אמר לי, רואה את האלה שנתקעו הברסלב. מה נסגר? מה יסבר? הוא לקח אותם הלוך, חיכה להם שיתפללו, הביא להם ארוחת ערב, קנה להם זה, וחיכה להם שם ספיישל. אני כאילו עבדתי להם, חבר'ה, מסוכן פה, חבר'ה, מסוכן? למה אתם ככה? מסוכן? איך אתם באים לי רכב? אל דאגה, צדיק, אל דאגה. אל תתקשר אלינו, אנחנו כבר נתקשר אליך, עבד הזה. הם מאחור הגבוה מלאכים, אנחנו ככה נכנסו כאילו לדחפנו לעניינים. אל דאגה, הכל זרום, הכל בסדר. אל תדאג, אל תדאג. מוריי ורבותיי, כל הדאגות אסורות, חוץ מהדאגה, למה אני מודאג? בורא עולם רוצה שהחיים ימשיכו הלאה. בורא עולם אוהב את זה. בורא עולם מתענג על זה. אמר פעם הגאון מווילנה. שבורא עולם רואה יהודי בצרה, ואם הצרה בא להתפלל, אם הצרה לומד תורה, אם הצרה מרבית תפילה, אומר הגאון מווילנה, היה שווה לבורא עולם לברוא את כל העולם, בשביל פעם אחת התענוג של אדם עומד בניסיון, וממשיך להתפלל, ממשיך ללמוד תורה עם כל הניסיונות וכל הקשיים שלו, פרנסה, לא פרנסה, רפואה, לא רפואה, הסלונים רבה, הבת שלו הייתה חולה מאוד, הגיע אח שלה לבקר, הבן של הרבה מסלונים, הרבות חבי סלונים, הגיע לבקר את הבת, היא הייתה חולה מאוד, הייתה חולה ממש, ובמיטה, מיטת חוליה, בא אח לבקר. ואז הוא אומר לה, איך את מרגישה? היא אומרת לו, על הפנים. אבל על הפנים, אוי וואי, אוי וואי, על הפנים. אני רוצה להגיד לך, וורט שאבא אמר לי פעם, אבא זצל אמר לי פעם. אבא אמר, כתוב בתהילים, צריך איזה וורט. צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני יקרא. אצל הספרדים מנגנים את זה בעלל. מן המצא, קראתי, ענני ומחביה, ענני, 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 ענני. צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני יקרא. אדם הולך ברחוב. פתאום עושה 200 שקל, וואו, 200 שקל, איזה יופי. מנין באתם, לאן אתם הולכים, לפני מי עתיד לתן דין לחשבון, למכולת, לבנק, כן? אדם רואה 200 שקל ברחוב, ישר מחשבן, למי אני חייב, למי להביא, סדר את העניין. מוריי ורבותיי, ויש כאלה, אני שמע, אם מצאתי באמצע החוב, אז בורא עולם עושה, פנק אותי עכשיו, למה להחזיר חובות? בורא עולם הביא לי פינוק, קפץ פה לאיזה מסעדה, כן? קיבלת הכרטיס במה שמתברך, אז כל אחד עושה את החשבון שלו. אבל העולה מאמור שאדם עושה מציאה, אדם שמח, מציאה, וואי איזה מציאה, תשמע איזה מציאה, או אדם עכשיו בודק בית, סתכל בספר טלפונים, מצאתי בית, כמה זה, היה לי חבר, בקרית הרצוג הלך להתבודד,
אתם יודעים, קריית הרצוג כמה בתים עולים היום, שלושה חדרים, 1,200, 1,200,000, 1,300,000, משהו כזה. טוב, הבחור חיפש שלושה חדרים, הלך להתבודד, ראה דירה, מחיר מציאה, 800,000 שקל. שלושה חדרים. הוא הלך להתבודד, ראה מחיר. טוב, הוא לא ראה את זה אתמול, הוא ראה את זה רק היום. הוא עובר דרך הבניין תמיד. בבית בודדות, לקחת הטלפון, התקשר, אמר, אני בא לסגור עוד שעה, בסדר? אני בא לסגור, אני בא לסגור. סייב דייט בודדות, הלך בה, ראה את הדירה, הכל רגיל. מה התברר? דירה של איזה סקנה אחת, שהיא בכלל גרה בחוץ לארץ, והמדברת אין הזמן, עכשיו זו שטפלת בדירה, אין הזמן, היא ששאלה את האמא כמה הדירה פחות או יותר לה, האמא זוכרת פחות או יותר המחירים שהיו בעבר, לא מותקנת היום, בן אדם קיבל את הדירה של 1,200,000, 1,300,000, קיבל ב-800,000 שקל. דירה. הלך. אמר לי, אולי זה מציעה, מצאתי דירה מציעה, שיפץ אותה, מה, היום הדירה הזאת שווה אולי 1,600,000, איך שהוא שיפץ אותה, מה שעשה, אולי, 1,000,000 שקל כמעט יכול להרוויח. מראה ורבותיי, מציעה, מצאתי בית מציעה, או יש אחד מוצא אוטו, איזה רכב, שאתה בא, מציעה, מציעה, כשאדם מוצא מציעה, האדם שמח, אש. אמר דוד המלך, כשאדם הכל טוב אצלו, מה שלומך, ברוך השם, איך אתה מרגיש, ברוך השם, אתה מרגיש את השם? האמת לא, כי הכל טוב. ממש להגיע, אם הכל טוב. ואשתי מתנהגת עליי כאילו אני אדמור מגור. והילדים מקבלים את אבא, נקבל בברכה את מרן, ראש הישיבה, מורנו אבא, ניי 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 ניי. למה שתכיר את השם? כולם עושים לך כבוד. כולם נהנים ממך, כולם אוהבים אותך, הכל בסדר. אתה מרגיש את עצמך, אתה גדול. אתה לא מרגיש את השם. ורגע שאתה נכנס הביתה, אשתך אומרת, אוף, עוד פעם הגעת אתה. מה באת לי הביתה? על הראש שלי יושב. ועל ידי רבי, איזה בא סבא הגיע. ואתה אומר, משפט, לא שומעים לך. יש איזה ארוחת ערב? תחמם טיבול במיקרוגל, מה אתה רוצה? יותר מזה? מה מגיע לך? גם זה לא מגיע לך. מסכן הנקניק שאתה אוכל אותו. ככה מבזה אותו. ולא יצויר שלא מגיע לו. הוא בחור טוב, באמת, משפחה טובה, לא מעשן, לא משחק סנוקר. באמת בחור טוב. לא שותה. והיא עושה לו צער. מראה ורבותיי, אז האישה אין לו יחס מהאישה, והילדים אין לו יחס לילדים, בוא נגיד שהפרנסה גם קשה בעל הבית ומפטר אותו. הוא אומר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, מה קורה? מה נסגר איתי? אז מתחיל לדגדג לו, הלו, הנה הקדוש ברוך הוא, הלו, הנה השם, הלו, הנה השם. אז אתה מוצא את השם. ואז אתה מקבל אמונה, למה? כי אז אתה מבין שזה לא בסדר וזה לא בסדר וכולם בובות. יש פה מישהו אחר שמטפל בכולם. יש כאן יד מכוונת, אז מצאת את השם. אמר אסטון עם רבי, זה מה שאמר דוד. צרה ויגון אמצא, איזה מציאה. למה? כי בשם השם יקרא, שתבר שמונת. מצאתי את הקודש ברוך הוא. שיש צרה ויש יגון, אני מוצא את השם יתברך. צרה ויגון אמצא, אמר לגברת, שאת מרגישה לא טוב, תדעי לך. שאת מרגישה לא טוב. זה צרה, אבל הצרה היא המציאה, זה מציאה, שלך יש קשיים, תגיד תודה רבה להשאיר בך, ולמה זכית לקבל השראת שכינה, זכית להיות מחובר לאור, זכית להבין שהעולם הזה כולו אבל אבלים, כולו אבל, מראה ורבותיי, זה מחיית המלג, מה? המלג לא נח, ואתה בתמחה לא נח, המלג והיה בני החשב לגלך, אין מנוחה, אין מנוחה להמלג, גם אין מנוחה למלחמה בהמלג, זה היסוד מראה ורבותיי, לדעת, לא להצטער, גאון הקדוש רב חיים מורטכם ולדבון. הגאון הקדוש, בחיים מורטכם ולדבון. הוא היה האבא של הרבנית מקריצ'נף. אשתו של הגאון הצדיק, רב דוד משה מקריצ'נף, שכרגע עברו ברחובות, יהודי צדיק יסוד עולם, זה האבא של הפרמשלן רבי שיחיה, של כל הדמורי קריצ'נף שיחיו היום. היא נפטרה בגיל צעיר הרבנית. אלה הם עשרה ילדים. עשרה ילדים. ביניהם גם הרבה. עשרה ילדים. אבא נפטר בגיל צעיר. הוא נפטר בגיל 44. קריצ'נף רבה נפטר בגיל 44. 44. מתי הוא התפרסם בתור רבה? בגיל 33. מגיל 33 עד גיל 44, בן אדם נתפרסם בתור רבה של כל העולם. הוא הפך את העולם, הקריצ'נף רבה. היה קודש קודשים הוא היה. הפך את העולם. הפך את העולם כפשוט. איזה קודש קודשים הוא היה. הוא נפטר בגיל 44. כן, גילו לו מהשמיים שהוא עושה יותר מדי מופתים וניסים והוא אמר בשמיים שאין לו בעיה, הוא ממשיך לעשות מופתים אמרו לו, אנחנו ניקח אותך למעלה הוא אמר, כל החיים שזה למען עם ישראל אם אני אהיה למעלה, יהיה יותר קל להשפיע על עם ישראל אני אהיה למעלה, אין לי שום בעיה
הוא הלך עם הגבאי שלו לתפילת שחרית, הלכו למקווה, באמצע תפילת שחרית אמר לגבאי, הוא הגיע, נורד מלאך המוות, בוא נחזור הביתה. אמר לו, איזה מלאך אתה, בריא, שלם, הכל בסדר, מה? לא גרה שום דבר, אתה לא משתעל אפילו, מה? אמר לו, אני רואה את מלאך המוות, בא לקחת אותי, בוא, שנספיק לעשות וידוי הבית, בוא נחזור הביתה. חבל שלא הספקתי את תפילת שחרית, אבל לפחות אני אבוא לעולם הבא עם מקווה. אמר לו, כבוד רב, על מה אתה מדבר? בא לבית, אמר לו, כבוד רב, עכשיו על הסבא, אמר לו, כבוד רב, לביא לך כיסא נוח, אמר, איזה כיסא, אני כבר רואה את הכיסא שלי למעלה. אמר לו, תביא רק כוס מים. הביא לו כוס מים, אמר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, שהכל נהיה בדברו, זה הצדיקים מברכים, שהכל נהיה בדברו בסוף החיים. להגיד שמה שעובר על האדם זה שהכל נהיה בדברו. כל מה שעבר עליי בחיים, ריבונו של עולם, הכל היה טוב. בירך, ועצב את העיניים, 17 עלה למעלה. 44. הרבנית נשארה מסכנה עם ילדים, נפטרה גם היא, בגיל מאוד צעיר, 10 ילדים. ההורים שלה, הגאון הקדוש, רב חיים מורטריבן הדבורנה, והצדקת הרבנית אשתו עליה שלום, ליוו בהלוויה. אתם יודעים איזה זעזוע, הרבי נפטר, הקרית שנפרה בבן 44, והיא אחרי כמה שנים, 10 יתומים. בהלוויה כולם הולכים שבורים, רצוצים, קרועים, רק שניים. בהלוויה, רגועים. רב חיים מורטריבן בן הדבורנה, יושב בסדר עליון, זה כאילו עכשיו הוא אומר תהילים לפני התפילה. אנא בכל ירק דולה סימני אחד, זיר צרורה, כמו שאומרים את זה לפני קבלת שבת. והיא גם הרבנית, רגועה מאוד, מאוד רגועה. אז מי שאל את הרבי, מה, אתה לא בצער? אמר, אני בצער גדול, אבל אני פוחד לעשות הנחה אפילו, אני פוחד להגיד, אוי, אני פוחד מזה. הוא אומר, למה? הוא אומר, שלפעמים בן אדם אומר, אוי, קשה, אוי. הוא אומר, לפעמים את כל הדרגות שהאדם השיג באמונה, מבכי אחד, בהלוויה, שכואב לו הלב על הנפטר, הוא יכול לאבד את כל הדרגות שלו באמונה. כאילו יש לו שאלות על השם ברך, למה עשית ככה, ריבונו שלנו? הוא אומר, כל הדרגות שיש לאדם באמונה לפעמים, אוי, אוי, אוי אחד. הוא אומר, כל האמונה שאדם עובד כל החיים, ואוי אחד, יכול לאבד כל האמונה שלו. לכן אני בצער, אבל אני פוחד לבכות. למה? כי לפעמים אתה נכנס יותר מדי לבכי, ואז מה? מגיע לכפירה. ריבונו של עולם, למה? אז אני מלכתחילה לא נכנס לניסיון. לא בוכה. סיפר היהודי החסיד שסיפר את הסיפור הזה, שהוא הגיע לבית של רב חיים מורטריבן הדבורנה לבקש ברכה, הוא ראה את הרבנית מפרפרת בין 10 ילדים יתומים, הילדים של הבת שלה, שהיא גידלה אותם. ואז היא אמרה לה, אתה רואה, הילדים האלה, 10 ילדים חולים. אתה יודע למה הילדים חולים? קיבלתי אני עונש, כי אין לי אמונה. כי אני בהלוויה, ירדה לי דמעה אחת על הבת שלי. בגלל שירדה לי דמעה, מותר לבכות. אבל בדרגה שלהם, של האמונה, אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא טוב. אין רע יורד מן השמיים. גם שהרבי נפטר צעיר, וגם הבת, הכל טוב, צריכים להמשיך הלאה, עם כל הקשיים. הכל טוב. בגלל שהעיני ירדה לי דמעה בהלוויה, לכן הילדים יכולים להעניש אותי, שאני צריך לרוץ אחד מהשני, לקבל קצת אמונה, לקבל אמונה, היא רוצה להתחזק באמונה. לא לדרגות שלנו בכלל, לא שייך אלינו בכלל, אבל רבותיי, בואו ניקח את זה אלינו שנהיה בריאים. מה, כל דבר בחיים צריך להפיל אותנו? מה, כל קושי אתה כבר מרים ידיים? מה, הפרנסה קשה זו, אתה כבר לא בא להתפלל? פרנסה קשה, אתה כבר לא מתפלל? מה, לא הולך בבית, אתה כבר זהו, מאבד סיכוי, מאבד עניין? כל קושי שיש לבן אדם, זהו נגמר, לא משחקים שורים את הכלים? יש כאלה, בורנה, ככה? ככה, בסדר, אתה רוצה אותי ככה, אין בעיה. לא קם, לא קם. לא ככה, יש כאלה משחקים בעולם, ככה? רגע, אתה לא רוצה שאני אתרדן? לא צריך, אני אשאר ככה. אני פה. איפה? במיטה. יש שידור, תקרא לי, מה קרית? עוד דעה חדשה, תגיד, אין פרנסה, לא צריך פרנסה, עושה לי טובות? צריך. אין לי שאלות עליך, חס חלילה. אבל אני ככה. הבנתי, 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 די, הבנתי. חתיכת עקום. הלו, אתה בסדר היום של בורא עולם? בורא עולם מטפל בך, אתה בסדר יום? מה אתה הולך עקום? עכשיו זה הניתוח, עכשיו זה הטיפול. עכשיו בורא עולם מטפל בך באמת. תשמע, קשה לי, אני לא יודע, אני לא, לא, עשרה כבוד רב, אני כבר לא עומד בזה. די קשה לי, אני רציתי מאוד, לא עומד בזה. רבי יוחנן, שמעתם עליו? רבי יוחנן היה כמו אסתר, שאמא שלו הייתה בהיריון, נפטר אבא שלו, שהוא נולד, נפטרה אמא שלו. רבי יוחנן יתום. יתום. סוף סוף התחתן, הקים בית. אך, רבי יוחנן, איזה בית לדיפרת. ברוך השם, אני אקים בית, כל יהיה בסדר, יהיה סייעתא דשמיא, ובאו ילדים, כמה, 10 ילדים.
רבי יוחנן, 10 ילדים, מורה ורבותיי. ואז הגמרא, מסרת מועד קטן, מספרת, כל חודש מת לו אחד. טק, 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 טק. הלווייתו של הבן, של רבי יוחנן, תצא הערב מביתו. רחוב כך וכך, תצא הערב מביתו. כמו בבני ברק. רק בבני ברק, גם שעושים עכשיו מחירה של גרביים בטטים, הערב תתקיים. מחירה של גרביים עליהם השלום. מחירת גרביים עליהם השלום. תצא הערב מתלמוד תורה. נכון, הכל כבר נהיה בהלוויות, כן, יש איזה הלוויה, או איזה שיעור תורה. יהיה כנס התעוררות גדול עם הרב מנחם שטיין. אתם יודעים שהוא נפתח, חסרי לה, כן. הכל היום בזה. זה משהו יפה בחיים. זה משהו נחמד, גרה. הערב התקיים, נה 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 נה, משהו נחמד, שיהיה נחמד. כל דיכאון. טוב. ואז כולם רוצים לראות מה קרה, מי מת, מי מת, פותחים את החלונות, מי זה, מי זה? לא, מחירה של נעליים, בסדר, בסדר גמור. ריבוק נפטר, בסדר, הכל זה, רק מחירה של נעליים, הכל בסדר. והנה מוריי ורבותיי, רבי יוחנן, כל יום בצער, הבן, 10 ילדים נפטרו לבן אדם, שלא נדע מצרות מוריי ורבותיי, שלא נדע ניסיונות ולא צרות, אדם שאיבד ילד, הגמרא מביאה בדעה אחת, לא רואה בני גיהנום. זה אחד אומר את הגמרא, שהאדם הזה לא רואה בני גיהנום, מחמול ניסלן, שלא נדע מצרות. עשרה ילדים מאבד, הוא בא לנחם אבלים, עם העצם של הבן שלו. לקח את העצם, בא לאבלים, אומר, כמה אתה לקחת? אתה אחד, אני העשר, אני ספרתי העשר. אומר לו, אתה רואה את העצם הזאת? דן גרמא דעשירא אביר. זו העצם האחרונה של הבן שלי, האחרון שנפטר. שן, אני לוקח לקחת את השן שלו, מכאן הרב עובדיה דן בביומר, מותר לקחת שיניים שנפטר, או עצמות, קרנית של עין, שהרב תשובה סומר, מותר לקחת מנפטר, קרנית של עין לצורך רפואה וכולי, תשובה ארוכה בביומר. טוב, דן גרמה, זה העצם של הבשי העשירי, הולך, הולך הבית האבלים, מה אתה בוכה? הבשי נפטר! אומר, אתה רואה את העצם הזאת, מביא לו איזה שן כזאת חמודה של שואל? מה? אומר, זה העשירי שלי, שתהיה בריא. אומר, ואתה מחייך? איזה שן יפה. איזה שן יפה. שאלתי איזה דוקטור בוחרי מיאזוב, אמר לי זה שן שור. שן כזה אתה אוכל עץ, עלה נופל. שאלתי, והנה מוריי ורבותיי, הולך, הולך, הולך. אנשים אומרים, שמה, לא נעים. אם רבי יוחנן הגיע, אבל מתחיל חייך, למה? שלא הייתי למוסר. בן אדם בוכה, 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 פתאום מה אתה בוכה? הלו, בן אדם מבית 10 ילדים. הבן אדם מבית 10 ילדים, מה אתה בוכה? יש לי קרובת משפחה שאיבדה 4 ילדים. 4 ילדים. התקשרה אליי פעם אחת, היא אומרת, בשכונה שלהם, אם מישהו נפטרה לבת, חמונה לצלן, אם אני יכול להגיד דברי תורה. היא אמרה לי, דבר על אמונה, על אמונה, על אמונה. אין מה לחזק, אבל אמונה, אמונה. תמיד אומר, בהזכרות יש רמב"ן, הרמב"ן אומר, ריבונו של עולם, למה לקחת את הבן אדם הזה? למה ריבונו של עולם? היה כזה בחור טוב, למה לקחת את האמא, את האבא, ריבונו של עולם? תמיד אני מזכיר בהזכרות הרמב"ן, הרמב"ן אומר, על שאלה אלוקית, אין תשובה אנושית, אתם לא מבינים, זה שאלה אלוקית, למה, למה, למה השם? למה השם תעמוד ברחוק, תעלים להודות בצרה? למה? למה? זה שאלה אלוקית. מה, אתה רוצה תשובה אנושית על שאלה אלוקית? אין, אין, אתה לא תבין, זה אלוקים, אתה בן אדם. אתה בן אדם, אתה בן אדמה, אתה לא יכול להבין את זה בחיים. אבל הביא קורבן, וגם קיין הביא קורבן. אני כבר חוזר לסיפור עם הקורבן משפחה. קין הביא קורבן, בעולם לא קיבל. אבל הביא קורבן, או, סלמתק. תחילה. קין הביא קורבן, לא. וישי אלוקים מחדו של אבל ומחדו של קין, לא שעה. למה? הרבה הסברים. ומה תגידו אם הברו עולם עכשיו, זה טעים, זה לא טעים, לא לוקח. באמת, הוא מתאים לברו עולם כאלה, ברו עולם נכנס לכאלה קטנות, כאילו אני שטראוס, אני אוהב, תננו גלו, זה מתאים לו. ברו עולם לא לוקח בגלל זה טעים, זה פחות, זה עבר לו התאריך, זה לא. ברו עולם, מה לא, זה ברו עולם, מה הולך כאן? יש ביור נפלא, מוריי ורבותיי, ביור עצום ורב. קין הביא, כתוב שם, קין הביא, מן האדמה, ביקורים מן האדמה. הבל הביא מבחור רצונו. יש מסבירים, קין זה סגנון של אדם שעובד את הקודש ברוך הוא, מתי? בגיל 70. כשהוא מתחיל להריח את האדמה, הוא בא לתפילה.
מתחיל להריח כבר את האדמה, אז הוא מתעורר, מריח את האדמה, אומר שמה, אני עוד מעט עולה למעלה, עוד מעט יש לי משפט סלבור העולם, עוד מעט אני באדמה, קין, רמסקי, בכל מביא מנחה מן האדמה, אדם כבר זקן, וזה, שמה, עוד מעט אני סלבור העולם, אני עוד מעט באדמה, מן האדמה. אבל הביא מנחה בגיל 20, כביכול, בחורות צונו, שאדם עם כל הכוח, אש, אדם בוער באש, יכול עכשיו ללכת לים עם גלשן, גולש, פלוס אייפון שגולש, לוקח את זה, מי יכול לדבר איתו? ב-18, בין 20, 30, שיא הכוח. רוצה עכשיו, מי שהיא רוצה, הולך לים, בוחר מי שהוא רוצה. יפה תואר, קוביות בבטן, גליליות בידיים. חטוב, וורס. לוקח משקפת, זאת מתאימה לי. סלחי לי. מה דעתך? סיבוב בגלשן? עוצמה, עם משקפיים ככה זה, משהו רציני, משקפיים של הטלף, בגד ים של דון ג'ואן, נעלי אצבע של פומה, תותח! סוגר את הכל, מוריד את המשקפיים, שם משקפיים של אברך, עם מסגרת מלאה, שם כיפה, כתיפה, חולצה, עפודה, נראה כמו הבן של הרב סטקה חוצן. יכל להיות שם בים, בבחורות צונו. בן אדם מקריב, בבחורות צונו. יש בחורה, יכולה לשים בגדים צמודי, ולהגיד, הסתכלו עליי, הסתכלו עליי, הסתכלו עליי, הסתכלו עליי. או פאה. היא קורה בספרים, היא יודעת הרי מה זה פאה. היא יודעת שהרבי מצאנז אמר שמי ששמה פאה היא רפורמית, בשמיים היא תהיה בגיהנום הרפורמים. הרבי מצאנז אמר, מי ששמה פאה, בשמיים המקום שלה הם הרפורמים. כך אומר הצאנז הרבי. עם הרפורמים. תוכלי להניח תפילין בשמיים, נשות הכותל ביחד שם. תפילין ורודות, תלית ורודה. תהליך חזן בגיהנום. את אחראית על ההשכבות. ובעלה גם לא רוצה, בעלה היה בישיבה, אמר לו הרב, תשמע, רק תיזהר שישתך לא תשים פאה, תיזהר זה מסוכן, תיזהר, זה מחטיא הרבים. אצלנו יש את הרב, רב שוורץ בקריית הרצוג, הוא לטעי. הוא מוסר שיר מוצא שבס, הלכות צניות. הגיעו לסוגיה של הפאה. פוזן טרכטן טרכטן טרוכסן. כל אחת עם הפאה שלה. הוא דיבר ואמר, כן, מחלוקת הפוסקים. ואז הוא אמר, אבל תכלס זה אסור. לטעי. למה זה אסור? אמר, כי יש הלכה בשולחן ערוך. והלכה שרוב האחרונים כולם מביאים את ההלכה הזאת. צריך להיזהר שהבגד לא יהיה מושך. שהבגד לא יהיה מושך. אם הבגד הוא מושך את העין, זה כבר אומר שהבגד אסור. למה אסור ללבוש בגד בצבע גוף, או בגד בצבע אדום, או בגד ירוק, קוואק? למה? ירוק כבר צועק? למה? כי זה מושך את העין. יש כאלה שרוצים לאסור את הכיסוי ראש, יש כאלה נשים שמות מגדל פיזה. סמיכה, עוד סמיכה, טלטל פה, איזה פונפון כאן, יורד לה כמו היפנים פה, כמו הסינים, הודים. רק חסר עץ ותשאירי בהודים. הודים. זה גם בעלה מה מושך את העין, בן אדם כאילו רוצה לראות מה קורה שם, חבר'ה, מה גדל לך על הראש? זה עוד אולי שומרת שמיטה בגינה למעלה, לא יודעת מה קורה שם. אז במילה, זה אסור, זה מושך את העין. פעם אמר אחד מגדולי האדמו"רים, שיש לו ראיה שפאה זה סטרא אחרא ביצר הרע. למה? פעם ראיתם אישה עם פאה שיש לה יצר הרע לשים כיסוי ראש? הייתם כזה דבר, לא האישה שהתחזקה ויש את היצר הטוב, מה נקודה, אני מוכנה לוותר, לא, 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 אישה ששמה פאה, אומרת, יא, איזה בס, אני עם פאה, איך אני נראית, מתפחת, אני יפה, ראיתם פעם אישה כזאת? ואיך אנחנו יודעים מה זה יצר רע? שיש מלחמה. למה אין מלחמה? למה אין יצר רע לאישה עם פאה לשים מתפחת? למה אין מלחמה? למה? תשובה פשוטה, כי אין יצר רע. זה השטן והסמך מם בכבודו ובעצמו.
הסבר תוספת שבת הוא כתב שאם אדם אשתו עם פאי יגרש אותה. שיהוד הרב עובדיה כבוד רב לגרש? אמרת גרש, תאיים עליה. שתגרש אותה. שיהוד הרב אלישיב הרבה שוב, למה לגרש? להסביר לה שהיא בגיהנום. הרב אלישיב. הרב שוורץ דיבר בשיחה, מוקלד, מה למדו מהשיעור של הרב שוורץ? שבגלל שהוא אמר בכל אופן זה מחלוקת הפוסקים בתחילת השיעור, אחרי שהוא אמר שזה אסור, אתה רואה גם הרב שוורץ אמר שבוטח. הבנתם? הבנתם או לא הבנתם? הבנתם? והכי יפה, במקום שהם ילכו בבושה אלה עם הפאות, שמחתיות הרבים ומושכות את העין, ובגלל המשים פוגמים ובר מינן משחיתים בגללה, סתם ברור עולם נותן מכות לחרדים? סתם ברור עולם נותן מכות לחרדים? סתם? סתם כל ביגוע שיש חרדי באזור? סתם? מה? סתם לבד כך? סתם מתחשק? מוריי ורבותיי, איך שהחרדים נראים היום, איך שנראים היום עם כל המכשירים, כל הבלגן, כל הנועפים למיניהם, כל הרשעים למיניהם, כל הרבנים המלאקים האלה, שלוחי השטן, שמחזיקים מכשירים לא כשירים בטענות של מי ומה, מזכי הרבים. שלוחי השטן, אל השטן! וכל אותם הרבניות כביכול, אשתו של ראש ישיבה, רשעית ישיבה, עולרת כמו הזולה האחרונה ברחוב. מה חשבתם שבורו עולם מעביר ככה? די, מספיק בורו עולם כבר העביר. מספיק בורו עולם העביר. בורו עולם מזעזע, וינוע מות הסיבים מכל הקורא, והבית עם עלי השען. ואומר, אוי לי כי נדמתי, כי איש תמס שפתיים אנוכי, ובתוך תמס שפתיים אנוכי יושב, כי את המלך. השם צבאות ראו עיניי. מה את חושבת? עשי מה שבלך, תחתי את הרבים והכל יהיה בסדר? מוריי ורבותיי, תראו מה קורה אצלנו, תראו. אתמול תאונת דרכים, ילד אף עם אופנוע. היהודי הזה, רבי יעקב, זה שהראש כולל הזה שנפטר, בן 30, רבי יעקב. קורב, אשתו ילדה אחרי שעתיים. בא להלוויה באמבולנס, רבותיי, זה דברים שלא שמענו מעולם. שמעתם מה כזה דבר? אישה באה להלוויה של בעלה בגיל 30, אחרי שעתיים אחרי הלידה, מה הולך כאן? בעולם מדבר עברית. העמלק הכי גדול זה כביכול שאנחנו המותג. היא תראה איזה אחת חזרה בתשובה, הלכה לרבנית סיאני, סגרה פה את הכפתורים, הולכת עם חצאית קורדיון. את בעלה תשובה. כי עלק עלייך עם מחשבה! היא בעלה תשובה. חזק, אהבתי את האקורדים. זה טוב לטדי. ירד האור, אבל חבל, אחי הוא הרס לי. היא בעלה תשובה? יא מחשפה! זה מנסה לחשוב, זה לחזור לזה, לא? תרגיל לי שלא... די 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 מה, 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 הייתי נאי, נאי. אוי, נאי, נאי, נאי. תראי נא נא נא, אוי, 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 תראי נא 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 נא. תראי נא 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 נא. היי, נאי, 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 נאי. נאי, נא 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 נא. Oi na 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 ma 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 na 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 hey tsoma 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 la khava nafshi
כולם כפיים, כולם כפיים, מה קורה? היי, צורמה, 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 צורמה לך, בבנפשי, כולם, בלי יוצא מן הכלל. אוי, נא, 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 אוי, נא, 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 נא. מושה, כפיים, מושה, עדוב אותך עכשיו. נא, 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 נא. אוי נאי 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 כפיים כולם, כולם. לא שומע, לא שומע. גם למעלה בגיל 60, למחוא כפיים. נא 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 אביכם שבשומעים, אביכם שבשומעים, אביכם שבשומעים, אביכם שבשומעים. אוי ויומר ויומר השם ויומר מקווה ישראל השם המקווה. אוי אבקש ברוכם את הארץ ישראל. Nay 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 Hoy nay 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 Hoy mai mai tin nay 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 Hoy nay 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 Oh ישר כוח גדול, מגיע לכם כפיים, תמחו לעצמכם, מגיע לכם. מוריי ורבותיי, כמו שאני מסיים, אז אם כן, סתם שם יתברך לא נותן מכות לעם ישראל, סתם אין. בורא עולם מרמז משהו, בורא עולם רוצה לדבר איתנו משהו. אז אומרים לך כאלה דברים, מביאים לשונות של פוסקים, והרב אליושיב אומר פשוט, ואז אומרים לא, עבדו על הרב אליושיב. עבדו על הרב אליושיב. באו, הכניסו לו מילים לפה. אליושיב גילו ילד קטן, מכניסים לו מילים לפה. וכן, הרב הזה גם דיבר נגד, נכון? לא, אבל בהתחלה הוא התחיל, ראית איך הוא התפסד, פותחים את ההלכה, פותחים את השיחה הלכתית. תאר לי, סבאצה, מוריי ורבותיי, אבל השאלה שיהודי צריך לשאול, רבונו של עולם, שאלה לי אליך, מצאתי חן בעיניך המלך? יש לי שאלה, רבונו של עולם, אני רוצה לשאול אותך, רבונו של עולם, מצאתי חן בעיניך המלך? היא סגולה נפלאה, בפרט למי שלא נפקדה בילדים, שהתעורר לבעלות השחר, ביום פורים, זה סגולה לכולם, אבל בפרט, אישה שאין לילדים. להתעורר ביום פורים, לפני עלות השחר, להגיד את המזמור של אסתר המלכה, למנצח, עלה את השחר, שהגמרא אומרת זה אסתר. אלי, אלי, למה עזבתני? חוק בישועתי דברי שאגתי. בשם מרן החידה, בציפורן שמיר מובא, שהרעיון היא שהאישה הזאת צריכה להיזרה באסתר, ולכן היא קוראת המזמור על אסתר, על הליכותיה וכל עניינה של אסתר, ועיקר העניין של אסתר היה, אם מצאתי חן בעיניך המלך. אם על המלך טוב, אם מצאתי חן בעיני המלך, וטוב אני בעיניו, וכאשר הדבר בעיני המלך, תראו כמה מילים שכל המלך רצה, אם על המלך טוב, כאשר הדבר, טוב אני בעיניו, ואולי, כל הדברים הללו. אם על המלך טוב, כל אישה צריכה לשאול את עצמה, ריבונו של עולם, אני בסדר? ריבונו של עולם, הכל טוב, אני בסדר השם, אני בסדר, גם גבר, ריבונו של עולם, אני בסדר? אם אתה עם השם בסדר, מה שלא עובר עליך, זה כבר הלאה. מה שלא עובר עליך, למה אבל המנחה שלו התקבלה? כי אבל לא הביא מהאדמה. יאללה, הכל יצא מהאדמה, עזוב אותי, אין לי כוח כבר, די. אפר, כל הזמן בעצבות. אבל הביא בכור רצונו. אבל הביא מהבכור, מהנבחר, שמח. למה? כי אבל ידע, אם אני עם השם בסדר, אז כל העולם כבר בסדר. ולמה? כי מה שקורה איתי זה לא אני, זה הכל הקודש ברוך הוא. צריכים לדאוג שאנחנו נמצא חן בעיני המלך, זה הכל. המגילת אסתר, מוריי ורבותיי, מגלה לנו את היסוד שצועק וצועק וצועק. אין עוד מלבדוי, אין עוד מלבדוי, תפסיק לדאוג. כל מה שעליך לעשות, כנוס את כל היהודים, צומו עליי שלושת ימים וליום. גם אני ונערותיי נצום, כן, מה זה נערותיי? חטות נעורים. הבעיה הגדולה שהאדם חושב שהוא מנהל את העולם, ידידי יקר, תן את הלב שלך לברוא עולם, תנה לבך לי בני, ועיניך דרכי תיצורנה, תנה לבך לי בני, אני אומר לדיך שאל ממני ותנה, גויים לך לתך.
אם אנחנו נבין את המסר הגדול הזה, מוריי ורבותיי, כבר הכל יהיה קל, רק את המסר הזה צריכים להבין, מה שקיבלת, מה שעובר עליך, אין דבר שקורה סתם, אין דבר בעולם סתם, הכל משגח מלמעלה והכל מקובל מלמעלה. אתה יש לך תעשה, אתה יש לך תעשה. איזה דרך פעם אחת הגיע לקרקס, מגיע לקרקס, והוא היה כפרי, הוא לא יודע מה זה קרקס, אחד זה קרקס, ואז הוא אומר, שלם רובל אחד, תרוויח 100 רובל. הוא היה כפרי, הוא לא ידע שככה מתנהל הקרקס, נכנס לאטרקציה, לא, נכנס, שלם רובל, שואל שם את המנהל המתקן, איפה 100 רובל? אומר לו, מה, אתה לא יודע, זה קרקס, אתה עכשיו תראה את הסוס הזה, יושב איזה סוס אחד, אוכל מהאבוס, ככה, אוכל ככה מהאבוס שלו, אוכל, אומר לו, מה שעליך לעשות זה לרדוף אחרי הסוס, אם תפסת אותו תוך דקה, 100 רובל. לך תתפוס סוס. ועוד אוכל. טוב, אמר, אתם עבדתם עליי. אתם עבדתם עליי. טוב, אבל אין מה לעשות, מנסה את מזלו, הגיע השריגה, דק, בום, התחיל לרדוף אחריו אחרי הסוס, והסוס בורח. יצא משם, אמר, זו, נגמר. נגמר, עבדו עליי, נגמר. עכשיו, כל פעם שאני אבוא, כל איזה מתקן שאני בא לקרקס, אני אבדוק לפני הוראות יצרן, שלא יעבדו עליי שוב. טוב, הגיע. ואז אמרו לו, בשתי רובל, אתה מחייך בלי הפסקה. שתי רובל, אתה מחייך בלי הפסקה. הוא נכנס למתחם, כן, אני, בבקשה, שתי רובל, אני רוצה לחייך בלי הפסקה. הוא לא, אין בעיה, בוא, בבקשה, בוא. הוא נכנס לתוך המתחם, היה שם איזה מצלמה כזאת, שהמצלמה הזאת מצלמת את האנשים שנכנסים למתקן הקודם ורודפים אחרי סוס. בשביל 100 רובל ורובל אחד. מוריי ורבותיי, כולם צוחקים והוא בוכה. כולם צוחקים והוא בוכה. אמרו לו, מה קרה? מה יש? מה אתה בוכה? אמר להם, אני הייתי לפני שתי דורות. זה אתה? עוד יותר התגלגלו. איך רדפת? איך היית באלף שאמרו לך? לא, אפילו לא הבנת. ואתה רץ, ואתה רץ. אחרי 120 שנה, עבר בספרים הקדושים, שאדם מסתכל על כל החיים שלו מלמעלה, איזה טיפש הייתי, הוא פיתור אותי מהעבודה, בכיתי כמו איזה נבך. זה זרק לי מילה, יומיים נהרס לי בגלל המילה שלו, זה עשה לי ככה, כולם צוחקים, תראה איזה נבך אתה, איזה טיפש אתה, ואתה בוכה, איך התייחסתי, איך התייחסתי לכל השטויות האלה. איך לא ידעתי להעביר הלאה, איך הפסדתי, כל דקה בעולם יעלום, איך הפסדתי. השטויות והבלים. המגילה צועקת, מוריי ורבותיי, צועקת המגילה, אם מצאתי חן בעיניך המלך, זהו, זהו. טובה אני בעיניו, כשר הדבר לפני המלך, ריבונו של עולם, אני איתך מסתדר, הכל בסדר? מה יהיה איתי, זה כבר לא קשור אליי, זה אתה, אבל אני מצאתי חן בעיניך, זה הכל, מוריי ורבותיי. ואת היסוד הזה למדנו היום, ואני מקווה שנחדר לנו טוב היטב. הסכם מוריי ורבותיי, למצוא חן בעיני המלך, עם על המלך טוב, אוי, עם על המלך טוב, תינתן לי, תינוסיין לי. לא. שבוע הבא לא יהיה שיעור, שבוע הבא לא יהיה שיעור, זה באורות של פורים. מי שתהיין, עכשיו בעלי שיעור, עוד שבועיים בעזרה של דברך, אחרי האורות של בור.